היום אנחנו ממשיכים עם הנושא של בדיקת השערות ונסתכל על טעויות האפשריות בהסקת המסקנות. יש לכם פה את הכותרת, טעויות בהסק, סוג ראשון, סוג שני, עוצמה. זה אנחנו הולכים לדבר, בסדר? אוקיי, אז בואו אני רוצה להסביר קודם כל את הרעיון של הטעויות. אני רוצה להסביר קודם כל את הרעיון של הטעויות. תראו, בעצם כשדיברנו על בדיקת השערות, אמרנו יש לנו שני מצבים. מצב אחד הוא שאנחנו דוחים את השערת האפס, ואנחנו אומרים, נגיד, החוקר צודק. והאפשרות האחרת היא שאנחנו לא דוחים את H0, ואנחנו אומרים שהחוקר לא צודק. נכון? אלה שתי האופציות. או דוחים או לא דוחים. עכשיו, בכל אחת מהמסקנות האלה, כבר דיברנו על זה שהמסקנה היא לא מסקנה ודאית. נכון? גם שיש תוצאה שיש לה הסתברות נמוכה להתקיים, היא עדיין יכולה להתקיים. נכון או לא? עכשיו היה בארצות הברית עם הלוטו, עם ה-1.6 מיליארד. אמרו שההסתברות לזכות היא 1 ל-300 מיליון או משהו כזה. והיה זוכה. היה זוכה. אז נכון, אז גם הסתברות נמוכה, הסתברות שיכולה להתרחש. עכשיו, אז בעצם מה שקורה זה, אמרנו, נניח שיש לי פה אלפא, אם נפלתי כאן, נפלתי בתוך שטח התחייה, כשאנחנו דוחים את H0, בעצם אנחנו אומרים, תראו, התוצאה שלנו נפלה כאן בתוך השטח הזה של אלפא, ההסתברות לקבל אותה היא הסתברות מאוד נמוכה, אם נפלנו שם, אז כנראה שהוא צודק, כי הוא קיבל תוצאה שההסתברות לקבל אותה הסתברות נמוכה. עכשיו, אתם מסכימים איתי שגם תוצאה שנמצאת כאן, כרגע אמרנו, הסתברות נמוכה היא גם הסתברות שיכולה להתרחש, זאת אומרת שגם תוצאה שנפלה כאן עדיין יכולה להשתייך ל-H0? זאת אומרת שיש לנו מצב שאנחנו דוחים את H0, כאשר H0 נכונה. נכון? אנחנו דוחים את H0, אנחנו אומרים, הוא נפל כאן, דחינו, אבל בעצם הטעות היא ש-H0 היא נכונה, דחינו שלא כדין. לדבר הזה קוראים טעות מסוג ראשון. זאת אומרת, טעות מסוג ראשון היא כאשר דחינו את H0 ובפועל H0 נכונה. עכשיו תבינו, זה לא אומר שטעינו בהתחייה. זה רק אומר שאם דחינו, יש הסתברות מסוימת שהייתה טעות. זה לא אומר שהייתה טעות. יש הסתברות שהייתה טעות. אתם מבינים את ההבדל? בין אני אומרת שיש טעות לבין ההסתברות שיש טעות. זה לא אותו דבר. שיש טעות, אז אני יודעת שיש טעות. אז אם אני יודעת שיש טעות, למה לי לטעות? וכאן אני מדברת על ההסתברות שיש טעות, יש סיכוי מסוים שטעיתי במסקנה. עכשיו, הטעות מסוג ראשון גודלה כגודלה של אלפא. בסדר? זאת אומרת, טעות מסוג ראשון היא בעצם כגודלה של אלפא. ולכן אתם מבינים שהמוטיבציה של החוקר בקטע הזה היא להקטין את האלפא כמה שאפשר, כי הוא רוצה שהטעות מסוג ראשון שלו תהיה קטנה ככל האפשר. ההסתברות לטעות. אתם מבינים שככל שההסתברות לטעות יותר קטנה, המסקנה שלו יותר חזקה. נכון? אז זה צד אחד של המשוואה שלו, שהוא רוצה אלפא קטנה. דיברנו על זה שהוא גם רוצה אלפא גדולה, נכון? הוא רוצה אלפא גדולה כדי שהוא יצליח לדחות. אבל בקטע הזה של הטעות הוא בוודאי רוצה אלפא קטנה. אוקיי. עכשיו, אופציה שנייה שיכולה להיות, אמרנו קודם, כן. כן. זה לא גודל הטעות, גודל ההסתברות לטעות. כגודלה של אלפא. זאת אומרת, שאת אומרת, הסקתי מסקנה, תחשבי רגע, נניח, הסקנו איזושהי מסקנה, אמרנו, נניח, הוא צודק,
ואז את אומרת, רגע, יש לי הסתברות, נניח, של 5% שהמסקנה הזאת היא שגויה. אבל זה לא אומר שהמסקנה שגויה, את רק מדברת על הסתברות, ואת מתכוונת להסתברות נמוכה, שהמסקנה שלך היא מסקנה שגויה. זה לא אומר שהיא שגויה, רוב הסיכויים שהיא לא שגויה. בסדר? אוקיי. עכשיו, אמרנו שיש גם את האופציה השנייה. והאופציה השנייה היא שלא דחינו את H0. זאת אומרת, זה אזור התחייה, ואנחנו נפלנו כאן. ואם נפלנו כאן, מה נגיד? לא דחינו את H0. למה לא דחינו את H0? כי אמרנו, ההסתברות לקבל את הסטטיסטי במיקום הזה היא הסתברות גבוהה, ואם היא הסתברות גבוהה, אז היא כנראה שייכת לפה. אני שואלת, רגע, יכול להיות שבכל זאת היא שייכת להתפלגות האחרת? זאת אומרת, יש סיכוי מסוים שהיא שייכת להתפלגות האחרת. אולי אני אסרטט את זה כדי שתבינו. אתם זוכרים את הדוגמה שלנו עם המנועים, נכון? זוכרים את הדוגמה עם המנועים, עם המכוניות, זה נוסעים 10 קילומטר לליטר, דיברנו על זה. עכשיו, בעצם מה שקורה, זה יש לנו שתי התפלגויות. התפלגות אחת היא מה שידוע. תחת נכונות H0, ידוע שמכוניות נוסעות 10 קילומטר לליטר. עכשיו, מה החוקר שלנו אומר? נניח 10 קילומטר. מה החוקר שלנו אומר? הוא אומר, לא, יש פה מנוע חדש, והמנוע החדש נוסע יותר מאשר 10 קילומטר לליטר. עכשיו, בעצם מה שהוא אומר, הוא אומר, תשמעו, יש התפלגות חדשה, שהיא ההתפלגות של המנועים החדשים. עכשיו, אתם מבינים שזה התפלגות דמיונית, נכון? תיאורטית. כי אני לא יודעת אם באמת יש מנוע חדש. אבל תיאורטית יש פה התפלגות של, נניח שהוא צודק, אז יש התפלגות של המנועים החדשים. כי גם המנועים החדשים יהיה להם פיזור. נכון? עכשיו, התוחלת הזאת כרגע היא לא ידועה. כי אנחנו עוד לא יודעים איפה אנחנו נמצאים, נכון? אבל זאת בעצם הטענה שלו, כשהוא אומר, המכונית שלי תיסע יותר מאשר 10 קילומטר לליטר, בעצם הוא אומר, יש פה מנוע אחר ויש התפלגות של מנועים חדשים, אחרים. אבל אנחנו לא יודעים מהו המיו. עכשיו, כשהוא נופל כאן, נניח ה-13 הזה שדיברנו עליו, כשהוא נופל כאן, אתם רואים שבעצם זה יכול להיות שייך להתפלגות של H0, וזה יכול להיות גם שייך להתפלגות של H1 אותו 13? זאת אומרת שכשאנחנו אומרים, דחינו את H0, במקרה הראשון של הטעות מסוג ראשון, אנחנו אומרים, הוא נפל בתוך שטח התחייה, אז כנראה שהוא כבר שייך לפה, כי הוא יותר קרוב לפה מאשר לפה. אתם רואים את זה? רואים או לא? אתם לא עונים לי. לא ברור מה שאני אומרת, כי זה חייב להיות ברור. לא ברור, אוקיי. מה? שאני שואלת שאלות ככה כלליות, אז לא עונים? זה לא משנה הציור, הרעיון. אוקיי, נניח שה-13 שלנו נפל כאן. בסדר? ואז אני אומרת, יש לי פה את שטח התחייה. תחת H0, נכון? זה שטח התחייה תחת H0? זה האדום. זה אלפא. אז בעצם מה אני אומרת? אם נפלתי כאן, אני אומרת, רגע, זה נראה יותר שייך לפה מאשר לפה. נכון? ה-13 הזה. ואז אני אומרת, אני דוחה את H0. נכון? דוחה את H0, אני אומרת, באמת יש פה מנועים חדשים. זה נראה כאילו הוא שייך למנועים החדשים ה-13 הזה. אבל אנחנו אומרים, רגע, למרות שזה נראה יותר קרוב לפה, זה עדיין יכול להיות שייך לפה. אתם מבינים שההסתברות היא יותר נמוכה, וההסתברות היא יותר גבוהה שהוא שייך לפה, ה-13. אבל עדיין יש הסתברות מסוימת שהוא שייך לכאן. זה נכון? אוקיי. ולכן זאת ההסתברות לטעות מסוג ראשון. אנחנו אומרים, דוחים את H0, דוחים את H0 זה אומר, אנחנו אומרים, זה שייך לכאן, אבל יכול להיות, לא בטוח, יכול להיות שזה בכל זאת שייך לכאן. כי ה-13 הוא נמצא על שתי ההתפלגויות. עכשיו, תחשבו שלא דחינו את H0. במצב הזה, לא דחינו את H0, זאת אומרת שנפלתי כאן. עכשיו אני אומרת, לא דחיתי, למה? כי ההסתברות יותר גבוהה שאני שייכת לכאן, אבל עדיין יכול להיות שאני שייכת לכאן?
זאת אומרת שאנחנו מדברים על טעות מסוג שני, אנחנו לא דוחים את H0, כאשר H1 נכונה. לטעות הזאת היא מסומנת באות בטא, זו טעות מסוג שני. אני לא דחיתי את H0, נכון? תסתכלו על הכחול, אני לא דחיתי את H0, אבל בעצם הייתי אמורה לדחות. בעצם H1 היא הנכונה. אבל אתם מבינים שוב, שכשאני אומרת את הדבר הזה, באמת רוב הסיכויים כשלא דחיתי, זה באמת שזה H0 היא הנכונה. נכון? כי שם נמצאת ההסתברות הגבוהה. ההסתברות הנמוכה נמצאת תחת H1. אבל עדיין קיימת, ההסתברות הנמוכה קיימת. ולכן יכול להיות שבכל זאת זה שייך ל-H1. יש? מבינים את הרעיון. עכשיו, מהי בטא? בטא, תראו, בעצם אתם רואים, יש לנו כאן, יש לי שטח שהוא השטח של אלפא, שזה האדום. נכון? זה החלק האדום. אתם רואים, זה תחת H0. הבטא היא מה שנמצא תחת H1, זאת אומרת, היא כל השטח הזה. אתם רואים שזה בהתפלגות של H1? זאת תהיה הבטא. תסרטטו. בסדר? זאת אומרת, השטח הזה הכחול זה הבטא. אלפא זה, תסתכלו רק מבחינת הסרטוט, האדום, ובתחת ההתפלגות של H0, זה האלפא, נכון? זה תחת ה-H0 נמצאת האלפא. עכשיו, כאילו, תיקחו את זה לרקע ותסתכלו על H1. כשמסתכלים על H1, אז הבטא זה השטח שהוא תחת בטא, זאת אומרת, הוא מגיע בהתפלגות של בטא. בהתפלגות של H1. זה בסדר? אתם רואים שיש להם קו משותף לאלפא ובטא. יש להם קו משותף, כאשר אלפא זה תחת H0 והבטא היא תחת H1. עכשיו, אנחנו יכולים להבין כאן, בסדר? אני יכולה? אנחנו יכולים לראות שאלפא ובטא הן באות אחת על חשבון השנייה? כי תחשבו שהייתי מגדילה את האלפא, מה היה קורה לבטא? קטנה. אתם רואים, זה בא אחד על חשבון השני. בסדר? זה מאחר וזה קו משותף, אז אם אני אגיד מזיזה אותו שמאלה, אז האלפא תהיה יותר גדולה, הבטא תהיה יותר קטנה. הם באים אחד על חשבון השני. עכשיו, השאיפה שלנו, מאחר וזה הסתברות לטעות, ואנחנו רוצים הסתברות לטעות כמה שיותר קטנה תמיד, השאיפה שלנו היא שגם אלפא וגם בטא תהיינה קטנות ככל האפשר. העניין הוא שזה לא תמיד בידיים שלנו. לגבי אלפא, אני מזכירה לכם, עם אלפא אין בעיה. אלפא, החוקר קובע מה יהיה אלפא שלו. הוא אומר, אני רוצה 5%. סבבה, אז 5%. לגבי הבטא, יש פחות שליטה. אנחנו נראה איך אפשר לשלוט בבטא. אבל יש פחות שליטה לגבי הבטא. היא מחושבת. את יכולה לקבוע אותה מראש על ידי קביעת גודל מדגם, אבל עוד לא הגעתי לשם. אוקיי, אני רוצה, בואו נראה מה יש לנו בשקפים, ואחר כך נתקדם. אז קודם כל, מה שיש לנו זה הטעות מסוג ראשון, טעות מסוג שני, מבחינת ההגדרות, זה בעצם מה שאמרנו, נכון? הסתברות לטעות מסוג ראשון, הסתברות לדחות את H0 כאשר H0 נכונה. והסתברות לטעות מסוג שני, הסתברות ללא דוחים את H0 כאשר H1 נכונה. זה בסדר? זה בעצם מה שאמרנו. תשימו לב שאפשר לטעות רק טעות אחת. אי אפשר לטעות את שתי הטעויות, נכון? בו זמנית. אם דחיתי, אז הטעות תהיה מסוג ראשון. ואם לא דחיתי, הטעות תהיה מסוג שני. אבל אי אפשר גם מסוג ראשון וגם, נכון? אתם מבינים את העניין הזה.
או שדחיתי או שלא דחיתי. בהתאם לזה תהיה הטעות. אני לא יכולה גם לדחות וגם לא לדחות בו זמנית. אתם איתי או לא? אוקיי, אני רואה קצת עיניים בעוד. אוקיי, ופה יש לנו טעות מסוג ראשון, טעות מסוג שני. זאת אומרת, בטעות מסוג ראשון דחינו את H0 כאשר H0 נכונה, זאת אומרת, אמרנו אתה בהיריון למרות שהוא לא בהיריון, נכון? כי הוא גבר. רואים את הקריקטורה? אז דחינו את H0, זאת אומרת, אמרנו בהיריון כאשר הוא לא בהיריון. ולגבי השני, טעות מסוג שני, אמרנו שהיא לא בהיריון כאשר היא בפועל בהיריון. אוקיי, סתם, סתם קוריוז. מה? לא, אבל זה ממחיש את הרעיון של ה... לא, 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 רגע, יש משהו בקריקטורה הזאת. זה בדיוק העניין של ההסתברויות. רוב הסיכויים שהוא אכן לא בהיריון, נכון? אני כבר יודע על כל פנים, הקטע כאן הוא בא גם להבהיר את הנושא של ההסתברות לטעות, בסדר? ההסתברות לטעות. וההסתברויות הן אמורות להיות הסתברויות מאוד מאוד קטנות, ההסתברות לטעות, בסדר? וזה בא, אני חושבת, זה בא גם להעביר את הנקודה הזאת. טוב, את זה ראינו, נכון? את האלפא והבטא מבחינת הסרטוט. מעבירה? טוב. בואו נראה מה יש לנו כאן. מה שיש לנו בעצם זה מסכם את כל מה שאנחנו אומרים. בעניין של הטעויות. בואו נראה. אני לא יכולה להגיע למעלה, אבל תחשבו, יש לנו שני מצבים. יש לנו מצב העולם, זה מה קורה בפועל, נכון? ויש לנו את השרת החוקר למעלה. עכשיו, לכל אחד יש H0, H1. כל אחד יש H0, H1. עכשיו תחשבו, אם מצב העולם הוא H0, נניח, מכוניות נוסעות 10 קילומטר לליטר, והחוקר הגיע למסקנה שאכן זה מצב העולם, אז הוא לא טעה. נכון? נגיד, המכוניות, באמת המכוניות, גם עם מנוע חדש, הוא הגיע למסקנה שזה בעצם אותו מנוע שהיה קודם, אז בעצם אין כאן טעות. אז מה זה 1 פחות אלפא? זה השטח. אם זאת אלפא, אז זה השטח הזה. זאת אומרת, אם קבעת 5% כאן, יש לך 95% כאן. אז זה אין טעות, נכון? אמרתי משהו שהוא באמת המשהו הקיים. לעומת זאת, אם המצב העולם הוא H0, והחוקר דחה את H0, זאת אומרת, אמר, אני נפלתי בתוך שטח התחייה, אז הוא טעה טעות מסוג ראשון, נכון? מצב העולם האמיתי הוא H0, אבל החוקר אמר לנו H1. הוא דחה את H0 כאשר H0 נכונה. דחה את H0 כאשר H0 נכונה. מבינים את זה או לא? שאני אסביר שוב. אסביר שוב. אני חוזרת, אוקיי, בואו נעשה עם הסרטוט. אני אומרת ככה, יש לי השערה. זה H0, ההשערה אומרת, נניח מיו שווה 10. בסדר? עכשיו, החוקר בא, אמר, יש לי רעיון למנוע חדש, נכון? והוא עשה את הניסוי שלו, והגיע למסקנה שהמנוע שלו לא חדש. זאת אומרת, ובפועל מסתבר שבאמת המנוע שלו לא חדש, הוא רק חשב שיש לו מנוע חדש. זאת אומרת שהוא לא טעה. השטח הזה, זה 1 מינוס אלפא. זאת אומרת, זה השטח שבו הוא לא טעה. הוא אמר, הוא לא הצליח לדחות, והוא צדק בזה שהוא לא הצליח לדחות. יש? זאת אומרת, הוא חשב שיש לו מנוע חדש, הוא הגיע למסקנה שאין לו מנוע חדש, וזה אכן לא מנוע חדש. אין פה שום טעות. בסדר? אוקיי. האפשרות השנייה כאן, זה שהוא כן דחה. מצב העולם הוא שהמנוע שהוא ייצר, המנוע הזה החדש, בעצם הוא לא חדש. הוא מתפקד כמו הקודם. אבל החוקר הצליח לדחות. זאת אומרת שהוא טעה?
המצב העולם הוא שהמנוע שלו לא חדש, אבל המסקנה שלנו הייתה שהוא כן חדש. זאת אומרת, אנחנו דחינו את H0 בזמן ש-H0 נכונה. אנחנו אמרנו H0 כבר לא נכונה כאן, נכון? אמרנו הוא צודק, יש לו מנוע חדש, אבל בפועל אין לו מנוע חדש. בסדר? בפועל אין לו מנוע חדש. זאת אומרת שטעינו. זה לא באמת טועים. זה בדיוק מה שהסברתי קודם. זה לא שאנחנו טועים ואנחנו יודעים שאנחנו טועים. כי אז לא היינו טועים. למה לנו לטעות? אנחנו לא רוצים לטעות במכוון. הרעיון היא מה ההסתברות שאתה טועה. מה ההסתברות שאתה טועה? אתה הולך לקנות חולצה שאתה חושב שהיא תתאים לך, מה ההסתברות שתגיע הביתה ותגלה שהיא קטנה? אתה אומר, ההסתברות היא מאוד נמוכה, אני מכיר את הגוף שלי, אני יודע מה המידה, נכון? רוב הסיכויים שאני לא אתאה. נכון? רוב הסיכויים שאני לא אתאה. אתה מגיע הביתה, אתה מודה, טק, זה קטן, טעית. אבל זה רק אחרי שמדדת. כל עוד לא מדדת את החולצה, מבחינתך החולצה מתאימה. בסדר? אבל מה שאני אומרת, יש כאן הסתברות לטעות. מה ההסתברות לטעות? הסתברות מאוד קטנה, אבל הסתברות קיימת, נכון? יכול להיות שתגיע הביתה ותגלה שהחולצה קטנה. כן, אבל זה כאילו בדקתי. החוקר כביכול הוא בודק. הוא לא יכול לבדוק. הוא לא יודע, לא במחקר אחד. הוא לא יודע. הוא נשאר בעניין של הספק. הוא נשאר בלי המדידה של החולצה. הוא כאילו אומר, קניתי את החולצה, החולצה סבבה, היא נראית לי במידה הנכונה, אני מגיע למסקנה שזאת המידה הנכונה, והוא לא יודע שהוא לא טעה. סליחה, שהוא טעה. הוא לא יודע שהוא טעה. אבל יש הסתברות שהוא טעה. וההסתברות הזאת אמורה להיות הסתברות קטנה. זאת אומרת שרוב הסיכויים שהוא לא טעה. נכון? רוב הסיכויים שהוא לא טעה. זה בסדר? עכשיו זה יותר ברור? לפחות השורה הראשונה? אוקיי. עכשיו בואו נראה מה קורה לגבי השורה השנייה. בשורה השנייה, המצב האמיתי שיש לו... שיש לו מנוע חדש. זה בפועל. בפועל יש לו מנוע חדש. זאת אומרת שהוא היה צריך להיות בשטח הזה של התחייה, נכון? הוא היה צריך, אבל הוא לא הצליח. ומה שקרה זה שהוא לא נפל בתוך שטח התחייה, אלא הוא נפל כאן. זאת אומרת, יש לו מנוע חדש, אבל הוא לא הצליח להוכיח את זה. אז הוא אמר, סורי, המנוע שלי, חשבתי שהוא חדש, אבל בעצם הוא מתנהג כמו הישן. אבל הוא לא יודע שבאמת, באמת, כן יש לו מנוע חדש. הוא לא הצליח להוכיח את זה. אז גם כאן יש טעות? יש סיכוי לטעות. סיכוי לטעות, נכון. סיכוי, המילה סיכוי היא נכונה. רגע, וכמה הסיכוי הזה? כגודלה של בטא. זה הטעות מסוג שני. כן, אבל כמה בטא? בטא צריכים לחשב. תכף אנחנו נראה איך מחשבים ומה משפיע עליה וכן הלאה, עוד לא הגענו לשם. אבל זאת הטעות מסוג שני. מה זאת אומרת? הוא לא הצליח לדחות. הוא לא הצליח לדחות, אבל באמת הוא היה אמור לדחות. באמת הוא היה אמור לדחות, כי באמת יש לו מנוע חדש, אבל הוא לא הצליח להוכיח את זה. שוב, ההסתברות היא כמובן אמורה להיות הסתברות נמוכה. כי אחרת זה ממש שופך מלח על הפצעים. גם לא הצלחתי להוכיח וגם יש הסתברות גבוהה שזה טעות. נכון? אתם מבינים שזה לשפוך מלח? בדרך כלל אנחנו מדברים על 5%, כמו האלפא. אבל אם יש לי הסתברות מאוד מאוד גבוהה שזה טעות, אז את מבינה שמבחינתו הוא לא הצליח להוכיח, ועכשיו אומרים, יש הסתברות של 30% שהייתה טעות במסקנה הזאת. אבל המסקנה כבר נעשתה. אפשר להגיד, 30% טוב. אז הוא מבין שפה יש פה איזה פשלה מאוד גדולה, נכון? אוקיי. אז אם ככה זאת הבטא. הבטא היא שהוא היה אמור לדחות, אבל הוא לא הצליח. הוא לא הצליח לדחות, באמת יש לו מנוע חדש, והוא אמר לו, המנוע שלי בעצם מתנהג כמו המנוע הישן. שוב, אנחנו מדברים על הסתברויות נמוכות. זה אמור להיות הסתברות נמוכה. האם הנקודה הזאת ברורה? לכולם. כן? כן. אוקיי. מה קורה כאן? בחלק הזה, החלק הזה הוא המקביל של ה-1 מינוס אלפא, אבל רק לגבי 1 מינוס בטא. האופציה הרביעית היא, שהוא אמר, יש לי מנוע חדש, ואכן יש לו מנוע חדש. אתם מבינים שזה המקום שהוא הכי רוצה להיות בו, נכון?
הוא רוצה שיגידו הוא צודק, והוא באמת צודק. זאת אומרת, זה מצב של אין טעות. מצב העולם, אתם רואים, הוא H1, והוא הגיע למסקנה של H1. זאת אומרת, הוא דחה, והוא היה אמור לדחות. זה בסדר שהוא דחה, הוא לא טעה. אז זה המקום הנחשף, נכון? דחיתי והייתי אמורה לדחות. זה מצב של אין טעות, ולדבר הזה קוראים עוצמה. ואתם מבינים שאנחנו שואפים לעוצמה גבוהה ככל האפשר. כי מה העוצמה אומרת? העוצמה אומרת, דחיתי והייתי אמור לדחות. זה בסדר שדחיתי, בפועל זה נכון, זה באמת מנוע חדש. זאת אומרת שאם אני אומרת שיש עוצמה של 95% או 97% או 98%, זה רוב הסיכויים שמה שאני אומר הוא נכון. בסדר? ושם הוא הכי רוצה להיות. זה המקום הנחשף. האחד מינוס בטא זה השטח הזה. האדום הוא שייך לפה, בוודאי שכולל. האדום, אל תשכח, שייך לפה. תסתכל על ההתפלגות של H1, אם זאת הבטא, אז זה יהיה 1 מינוס בטא. בסדר? אתה מתחיל מכאן. מכאן והלאה. זה 1 מינוס בטא, בהתפלגות של H1. בהתפלגות של H0, אז אם זאת האלפא, אז זה השטח של 1 מינוס אלפא. מהקו והלאה. זה יהיה 1 מינוס אלפא. בסדר? סבבה. אוקיי, בואו נראה מה עוד יש לנו. אוקיי. עכשיו, אמרנו שהשליטה שלנו על הבטא היא שליטה די מוגבלת. אבל בואו נראה איך אנחנו יכולים לשלוט על הבטא, אם בכלל. קודם כל, תעזבו את השקף. השקף לא חשוב כרגע. ככה, אתם זוכרים שסרטטתי כאן, אמרתי, תראו, המיו-1 הוא סימן שאלה. מה זאת אומרת? אם אני עושה מחקר חדש, נניח עם המכוניות, מיו-1 אמור להיות ממוצע של כל הממוצעים על הציר הזה. ואני עוד לא עשיתי אפילו מחקר אחד, אז בוודאי שאני לא יודעת מהו מיו-1. עכשיו, אם אני לא יודעת איפה מיו-1, אני לא יודעת איפה למקם את ההתפלגות הזאת. אולי היא בכלל פה, אולי היא עוד יותר בפנים. אני לא יודעת למקם אותה, נכון? כי אני צריכה לדעת, כדי לדעת למקם, אני צריכה לדעת את המרחק בין מיו-1 למיו-0. נכון? צריכה לדעת, כי איך אני אמקם, איפה אני אמקם את ההתפלגות השנייה. לדבר הזה קוראים גודל אפקט. לפער הזה, מיו-1 מינוס מיו-0, או מיו-0 מינוס, לא משנה, זה בערכים מוחלטים. בסדר? הפער הזה. אז אם ככה, בהרבה מאוד מהמקרים, אנחנו לא יודעים למקם את מיו-1, איפה הוא נמצא, ואם אני לא יודעת למקם את מיו-1, אני לא יכולה לחשב את הבטא, כי אני לא יודעת איפה לשים את ההתפלגות. נכון? אני צריכה לדעת מהי החפיפה שקיימת ביניהם. האם הנקודה הזאת ברורה? כן או לא? כן. אוקיי. עכשיו, אז קודם כל, זאת הבעיה הראשונה. שאני לא יודעת מה מיו-1, ואם אני לא יודעת מה מיו-1, אין לי מצב שאני יכולה לחשב את הבטא. אוקיי, האפשרות האחרת היא שיש לי איזושהי הערכה לגבי המיקום של המיו-1. נניח, עשו מחקרים קודמים, יש איזושהי הערכה. בסדר? ואז אני יכולה למקם את המיו-1, וברגע שאני יכולה למקם את המיו-1, אני יכולה לחשב את הבטא. אוקיי, עכשיו, אז אם ככה, אז קודם כל אני מסתכלת על הפער. עכשיו בואו נראה, הפער הוא לא כל כך בשליטתנו, נכון? כי בעצם המיו-1, אמרתי, או שהוא בכלל לא ידוע, או שהוא איזושהי הערכה, הוא לא ממש בשליטה של החוקר, הוא לא יכול להגיד, לא, בעצם אני רוצה שמיו-1 יהיה פה. הוא רוצה. בסדר? אז זה לא בשליטה שלו. אבל אנחנו יכולים להבין שככל שהמרחק בין מיו-1 למיו-0 יהיה יותר גדול, כך שטח החפיפה בין שתי ההתפלגויות יהיה יותר קטן. כן או לא? כן. זאת אומרת, אם אני מרחיקה פה את מיו-1 עוד יותר לכאן, אז ברור ששטח החפיפה יהיה יותר קטן. שטח חפיפה יותר קטן, משמעותו שהבטא תהיה יותר קטנה. נכון? אם אני מרחיקה את מיו-1, הבטא תהיה יותר קטנה. בגלל ששטח החפיפה נהיה יותר קטן, זה זז, השטח הזה נהיה יותר קטן. גודל האפקט גדול יותר.
נכון. ככל שהאפקט יותר גדול, זאת אומרת, המרחק, תרשמו לעצמכם מה זה אומר אפקט יותר גדול, זאת אומרת, ככל שהמרחק בין מיו 0 למיו 1 יותר גדול, כך שטח החפיפה יהיה יותר קטן. תרשמו, אני אומרת כך, אני אומרת, ככל שהגודל האפקט יותר גדול, זה אומר שהמרחק בין מיו 0 למיו 1 יותר גדול, כך שטח החפיפה בין ההתפלגויות יותר קטן. אני יש לי כרגע, ככל שהמרחק בין מיו 0 למיו 1. יותר גדול. שטח החפיפה יותר קטן, והבטא יותר קטנה. נכון? אם החפיפה יותר קטנה, תשימו לב, אם החוקר קובע אלפא, אז זה לא משנה כמה התרחקתי. האלפא נשארת אלפא, נכון? אם הוא אמר אלפא, אלפא נשארת אלפא. אבל הבטא תהיה יותר קטנה, בגלל החפיפה. הקטנה של החפיפה. תחשבו שזה יוצא לכיוון הזה. האלפא, אם הוא אמר אלפא, אלפא נשארת אותו שטח, היא לא זזה. אבל מאחר וההתפלגות של H1 זזה, הבטא תהיה יותר קטנה. כן? אוקיי. עכשיו, אבל כמו שאמרתי, להגדיל את האפקט זה משהו מאוד תיאורטי. אני לא באמת יכולה להגדיל את האפקט. האפקט זה משהו שנקבע, נכון? איפה ממוקם מיו 1? זה לא, אני יכולה להגיד, לא, לא מתאים לי פה מיו 1, שהוא יהיה פה. זה לא כל כך תלוי בחוקר איפה ממוקם מיו 1. אז מה כן הוא יכול לעשות? מה שהחוקר יכול לעשות במצב הזה, להגיד, למישהו דרך אגב יש רעיון מה הוא יכול לעשות כדי להקטין את החפיפה בין שתי ההתפלגויות? להגדיל את המדגם. זאת אומרת, הוא יכול להגיד, תראו, נניח שיש לי, ההתפלגויות הן התפלגויות רחבות, בסדר? זה H0, H1, וזה שטח החפיפה שקיים בין ההתפלגויות. עכשיו, הוא יכול להגיד, אוקיי, אני אגדיל את גודל המדגם. עכשיו, אם הוא מגדיל את גודל המדגם, אז ההתפלגות פה תהיה יותר צרה, וגם כאן ההתפלגות יותר צרה. תסתכלו מה קרה לשטח החפיפה. שטח החפיפה נהיה הרבה יותר קטן. בסדר? זאת אומרת, אין לו שליטה כל כך על הדבר הזה, אבל יש לו שליטה על גודל המדגם. ואם הוא יגדיל את המדגם, הוא יוכל להקטין את שטח החפיפה, ועל ידי זה בעצם לצמצם את גודלה של הבטא. זה בסדר? אוקיי. כן, להקטין את שטח החפיפה, כי את רוצה טעויות קטנות. את רוצה שההסתברות לטעות תהיה קטנה ככל האפשר. עכשיו, אם זה, נניח, לקחת גודל מדגם מסוים, ואז קיבלת בטא, נניח, 20 אחוז. כמו בסרטוט הזה, נניח קיבלת 20-30 אחוז בטא. אז הטעות, ההסתברות לטעות היא יותר מדי גדולה. את לא רוצה להיות במקום הזה. עכשיו, אז אני אומרת, אוקיי, את זה אני לא יכולה, נניח שאת זה אני לא יכולה להזיז, נכון? אמרנו זה לא בשליטה שלו, אבל מה הוא יכול לעשות כדי בכל זאת להקטין את הבטא? אז הדרך שעומדת בפניו היא להגדיל את גודל המדגם, שכידוע זה התרופה לכל בעיה סטטיסטית. מגדילים את גודל המדגם, כל פעם אם אתם לא יודעים מה לענות על משהו, תגידו להגדיל את גודל המדגם. רוב הסיכויים שזה יהיה נכון. אוקיי, על כל פנים, הוא יכול להגדיל את גודל המדגם, ועל ידי זה להקטין את שטח החפיפה בין אלפא לבטא. כן, שטח החפיפה של שתי ההתפלגויות, האמת. אוקיי, עכשיו, איך הוא ידע כמה להגדיל את גודל המדגם? הרי הוא לא רוצה ניסוי וטעייה, זאת אומרת, מה? הוא יגדיל וזה עדיין לא גדול מספיק, או, נכון? עכשיו, יש נוסחה שאנחנו לא לומדים אותה, ואני אומרת לכם את זה כדי שתדעו שקיים, שזה לא סתם עושים ניסיונות. שבהם, בנוסחה, הוא יכול להציב את גודל האלפא הרצוי ואת גודל הבטא הרצוי. הוא אומר, נגיד, 0.05 כל אחד מהם. ובנוסחה הזאת אפשר לחשב את גודל המדגם שהוא צריך לקחת כדי לקבל טעויות בגדלים האלה שהוא בחר. בסדר? אז יש נוסחה שיודעת לחשב מה גודל המדגם הרצוי כדי להגיע אל אותו מצב שהוא רוצה. אלפא ובטא נניח בגדלים מסוימים. אנחנו לא לומדים את הנוסחה הזאת, תדעו שהיא קיימת. כן. יש איזה משהו שמקובל, כמו שאלפא מקובל, שיהיה 5%.
כן, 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 מקובל לך. אתה גם עד 5%? כן, זה מה שמקובל. שוב, אנחנו מדברים מדעי החברה, מקובל אלפא עד 5%, בטא עד 5%. אבל שוב, אמרתי, אם אתה לא שולט על העניין של גודל המדגם, אתה יכול להתקל במצבים שהבטא שלך היא מאוד גדולה. ואז אם הבטא היא מאוד גדולה, אתה מבין שהמסקנה היא בהתאם קצת רעועה. נכון? אתה מסיק מסקנה ואתה אומר, ההסתברות למסקנה שלי, ההסתברות שאני טעיתי במסקנה הוא 20%. זה קצת מערער את התוקף של המסקנה שהסקת. בעצם הבטא זה ההסתברות שטעית במסקנה. גם אלפא זה הסתברות שטעית במסקנה. אבל המסקנה הפוכה. תסתכל. כשאתה דוחה, אז ההסתברות שלך היא כאלפא, אבל אלפא יש לך שליטה. אתה אומר, אני רוצה אלפא 5%. הנה, שלטתי בגודלה של האלפא. בבטא אנחנו לא שולטים, או פחות יש לנו אפשרות לשלוט, ואז יכול להיות מצב שאם לא עשית את כל ההכנות הנדרשות, אתה מגיע למסקנה ויש לך הסתברות גבוהה לטעות במסקנה שהסקת. לא דחית, כאשר H1 נכונה, זה המסקנה שהסקת וטעית. או הסתברות לטעות היא הסתברות גבוהה. ואז זה מחליש קצת את, את המסקנה, נכון? אם יש הסתברות גבוהה. אוקיי. הדבר השלישי שאנחנו יכולים, שגם הוא לא כל כך בשליטה שלנו, אבל אנחנו בעצם העיקרון שלו הוא בדיוק כמו העיקרון של הגדלת גודל מדגם, זה הנושא של השונות, של הפיזור. זאת אומרת, אם הייתה לי שליטה על השונות, בדרך כלל אנחנו מדברים על שונות של אוכלוסייה ואין לנו שליטה עליה, אבל בעצם אם הייתה לי תיאורטית שליטה על שונות, אז ברור שככל שהשונות יותר קטנה, מידת החפיפה תהיה יותר קטנה, נכון? כי אז ההתפלגות היא יותר צרה. בעצם שונות קטנה היא מגבילה למדגם גדול. נכון? מדגם גדול, שונות קטנה. אם השונות קטנה, אז מידת החפיפה תהיה קטנה. עכשיו, תשימו לב שלגבי H0, יש לי את טעות התקן, נכון? כי אני יודעת מהי סטיית התקן, אני יודעת מה גודל המדגם, אני יכולה לחשב את טעות התקן. לגבי H1, אין לנו את האינפורמציה הזאת. כל ההתפלגות הזאת של H1 היא התפלגות תיאורטית, הרי לא נעשה כלום עדיין. אז כמובן, אם אין לי את μ1, אז איך אני יודעת מה הפיזור של H1? ומה שאנחנו אומרים בעניין הזה, שאנחנו לוקחים את אותו פיזור שהיה ל-H0. זה הנחה שאנחנו מניחים שהפיזור לא השתנה. מה שההנחה שהיא לא בוודאות נכונה. בסדר? אבל אנחנו מניחים שהפיזור שקיים כאן זה גם הפיזור שקיים כאן. בסדר? וזאת הנחה שהיא לא בהכרח נכונה. אבל באין אינפורמציה זה מה שאנחנו עושים. טוב, עכשיו, אני רוצה שנסתכל על עוד משהו. אנחנו אומרים, הגדלת גודל המדגם משפיעה על מידת החפיפה, נכון? עכשיו, אני רוצה שאנחנו נראה שני מצבים. אנחנו אמרנו שחוקר יכול לקבוע את אזור התחייה שלו במונחים הסתברותיים, אלפא, אבל הוא יכול לקבוע גם איקס בר קריטי. זוכרים? דיברנו פעם שעברה על איקס בר קריטי. עכשיו תחשבו, בואו נסתכל רגע רק על המצב הראשון. במצב הראשון, החוקר קבע אלפא, ועכשיו הגדלתי את גודל המדגם, האלפא שלי זזה. נכון? אלפא נשארת אלפא. פשוט היא זזה, ואז אני אומרת 5% היה לי כאן, 5% יש לי כאן. עכשיו, נניח שהוא לא היה קובע אלפא, אלא היה קובע איקס בר קריטי. עכשיו, אם הוא קובע איקס בר קריטי, אז מה שיקרה, נניח שהוא קבע את זה כאיקס בר קריטי, ועכשיו יקטן, וההסתברות מעליו תהיה כל השטח הזה, ועכשיו, הגדלתי את גודל המדגם, ההסתברות תהיה רק זה. נכון? ההסתברות מאוד קטנה, כי אותו X בר קריטי במדגם היותר גדול, הפך להיות יותר קיצוני, אז זה כן משפיע על ההסתברות. יש? אוקיי, עכשיו, בואו נראה מה קורה עם הבטא בתוך הסיפור הזה. הבטא, בואו נסתכל כאן, הבטא, במצב הזה, זה גודלה של הבטא. עכשיו, אם אני מגדילה את גודל המדגם, מה יקרה לבטא? יקטן.
אמרנו הבטא תקטן, נכון? כי אם אני מקטין, אני עושה גודל מדגם יותר גדול, אז שטח החפיפה עכשיו זה יהיה רק הכחול הזה. סורי. לא, אבל אתם צריכים לראות אחד על השני. תכף, אני אנסה לעשות שתראו. בסדר? אני משתדלת שתראו. טוב, אני אסרטט את זה מחדש, שזה נהיה יותר מדי בלגן. אוקיי, רגע, רגע, שנייה. אני אעשה את זה בצבעים שונים, אז אולי זה יהיה יותר טוב. אוקיי, קודם כל לגבי האלפא והבטא סיכמנו, נכון? זה האלפא, ומה שאתה שאלת, אז הבטא היא באה מהצד הזה, אז היא כוללת גם את השטח הזה. עכשיו... היא כוללת גם מה שמעל המשולש. כן, כל... זה תחת ההתפלגות הזאת, אז כל מה שנמצא, אותו קו משותף, כל מה שנמצא מתחת... בסדר? עכשיו, רציתם צבע אחר. אז בואו נעשה צבע אחר. נניח... אני לא יודעת אם רואים עם הצבע הזה. אבל... הגדלתי את גודל המדגם, ועכשיו מה שקורה זה, לגבי הבטא, תראו, אם אנחנו לוקחים את אותו, את אותה נקודה כאן, אז כאן זה הופך להיות, בהתפלגות הזאת זה הופך להיות השטח הזה בלבד. רואים או לא? תשימו לב, קודם זה כלל גם את המנוקד הזה, ועכשיו זה רק השטח הזה. בסדר? זאת אומרת, הבטא קטנה, סורי, קשה לעשות את זה צבעים על צבעים. מבינים? אוקיי, זאת אומרת, בגלל ששטח החפיפה קטן, הבטא כתוצאה מזה קטנה. אוקיי. כן. עכשיו, מה? היא גם קודם לא הייתה בשטח של האלפא, האלפא ששייך ל-H0. בסדר? כן. עכשיו אני מדברת, הבטא היא תמיד תחת H1, עם הכיוון של H1. אז אני רואה שקודם היא הייתה כל זה, ועכשיו היא כל זה. בסדר? אז היא קטנה. עכשיו, אם אני קובעת, אולי אני ארשום את הכללים הזה, יותר מדי אני מדברת. מה? לא, אני רוצה ככה. של גודל המדגם. מה גודל המדגם עושה לאלפא ובטא? אוקיי. אז בואו נראה. אופציה ראשונה אמרנו, חוקר קובע אלפא. הגדלת מדגם לא משנה את אלפא. מה? חוקים. אני רוצה לסכם את החוקים שאני מנסה להסביר כאן, עם כל הסרטוטים שלא כל כך. הגדלת המדגם, איך הגדלת המדגם משפיעה על שתי הטעויות, על אלפא ועל בטא. בסדר? איך הגדלת המדגם משפיעה על אלפא ועל בטא, זה הרעיון. אז אמרנו, הוא קבע אלפא, זאת אומרת הוא קבע הסתברות, הגדלת המדגם לא משנה את האלפא, נכון? 5% אמרנו זה 5%. עכשיו, הגדלת המדגם, מה היא עושה לבטא? מקטינה. מקטינה את בטא. זה בסדר? מה? אמרנו, האלפא נשארת אותו גודל 5%, אבל בגלל ששטח החפיפה יותר קטן, ראינו שהבטא נעשית יותר קטנה. לא יודעת 5%, יותר קטנה ממה שהייתה קודם. אני לא קובעת אחוזים, אני רק אומרת, היא יותר קטנה ממה שהייתה קודם. האם הנקודה הראשונה הזאת ברורה? אוקיי. הנקודה השנייה. חוקר קובע X בר קריטי. עכשיו, הגדלת המדגם, תקטין את אלפא. נכון? ראינו? אם הוא קבע X בר קריטי, אז זה הופך להיות ערך יותר קיצוני. יש? מה יקרה לבטא? גם תקטן. מקטינה
את בטא. זאת אומרת שאנחנו רואים, אם אנחנו מסכמים את מה שאמרנו כאן, זה שאם אנחנו מגדילים את המדגם, הבטא בכל מקרה תקטן, נכון? העניין הוא מה קורה עם האלפא. אם קבענו אלפא הסתברותית, אז האלפא לא משתנה, אמרנו 5% זה 5%. אם הוא קבע X בקריטי, אז גם האלפא שלו תקטן. בסדר? אלה האפשרויות? עכשיו, תחשבו ששואלים אתכם במונחים של פיזור, מה יקרה אם מגדילים את השונות או מקטינים את השונות? אתם מבינים שהמקביל של הגדלת מדגם זה הקטנת השונות. נכון? אם השונות יותר קטנה, זה אומר הפיזור יותר קטן, זה בדיוק מקביל להגדלת גודל מדגם? אז אני יכולה לשחק עם זה, לשאול אותך אם הגדילו את המדגם או הקטינו את השונות, המסקנות יהיו אותו דבר, או אני יכולה להגיד, הקטינו את המדגם, שאז זה יהיה הפוך, נכון? או הגדילו את השונות. האם אתם מבינים שזה אותו דבר? כן. עכשיו אני יכולה גם ללכת הפוך, להקטין את המדגם, כן? אז אותו דבר על האלפא, אם זה האלפא זה לא ישפיע וכן הלאה. והבטא תגדל, עוד הפוך. עכשיו, האפשרות הנוספת שאמרתי שגם כן אין לנו כל כך שליטה עליה, זה מה קורה אם אנחנו מגדילים את האפקט. אם אני מגדילה את האפקט, שוב אותם רעיונות, נכון? אם אני מגדילה את האפקט, אם קבעתי אלפא הסתברותית, אז זה נשאר הסתברותי. הבטא תקטן, נכון? אם הגדלתי את האפקט, זאת אומרת שאמרתי מי הוא אפס כאן, ופעם אחת מי הוא אחד כאן, ועכשיו אמרתי לא, בעצם מי הוא אחד הוא כאן, זאת אומרת ששטח החפיפה נעשה יותר קטן. זאת אומרת שאם אנחנו מגדילים את האפקט, הבטא תקטן. האלפא שוב, אני קובעת אלפא הסתברותית, אותו דבר, אותם רעיונות, נכון? אם היא קובעת 5% זה 5%. אבל שטח החפיפה גדל. אם את מרחיקה את המי הוא אחד, שטח החפיפה נהיה יותר קטן. האפקט גדל, גודל האפקט, הפער בין מיו 1 למיו 0 יותר גדול, זה אומר ששטח חפיפה יותר קטן. אוקיי, אז אפשר לשחק בכל הדברים האלה? זה גדל וזה קטן והוא ככה? טוב, אז בואו נראה מה מחכים לנו בשקפים. אוקיי, אז זה אמרנו? אמרנו. דוגמה. אני לא רוצה להתחיל עם הדוגמה הזאת, אני רוצה להתחיל עם הדוגמה הזאת. דווקא מהדוגמה השנייה, אחר כך אני אעבור לדוגמה הראשונה. בסדר? אני רוצה להתחיל דווקא עם הדוגמה הזאת. ובעצם, באמצעות הדוגמה, אני אראה לכם איך מחשבים את הבטא. כי בעצם עד עכשיו עדיין לא חישבנו את הבטא. נכון? רק אמרנו שאפשר לחשב אותה, לא חישבנו אותה. באמצעות הדוגמה אנחנו נעשה את זה. אז בואו נעשה. ידוע כי ממוצע ספירות דם באוכלוסיית הבריאים הוא 240, ואילו באוכלוסיית החולים הממוצע קטן יותר. התפלגות ספירת הדם באוכלוסייה היא נורמלית, עם שונות 225. שני החוקרים רצו לבדוק את השפעת נטילת סמים על ממוצע ספירת הדם, תוך חשש שממוצע זה עלול לרדת אצל אנשים המרבים להזדקק לסמים. נדגם מדגם של 36 אנשים נוטלי סמים, כל אחד בוצעה ספירת דם. חוקר א' החליט, מוכן לקחת סיכון של 5% שהוא יטעה וישייך אותם לאוכלוסיית החולים למרות שהם בריאים. בעצם מה הוא קבע? הוא אומר, הוא לוקח סיכון של 5% שהוא יטעה, הוא ישייך אותם לחולים למרות שהם בריאים. איזה טעות זאת? הראשונה, נכון? טעות מסוג ראשון, זאת אומרת, הוא ידחה את ה-H0 ויגיד, אתם חולים למרות שבפועל הם בריאים. החוקר ב' החליט שאם ממוצע במדגם קטן או שווה ל-234, תוכרז לקיחת הסמים כמסוכנת. זאת אומרת, חוקר ב' קובע X בר קריטי, נכון? אוקיי. ועכשיו, בואו אני רוצה לעשות חוקר א', חוקר ב' בצד. חוקר א', קובע אלפא 5%, וחוקר ב', קובע X בר קריטי 234. אוקיי, עכשיו בואו נראה, מהם ההשערות? מה יהיו פה השערות? מה ההשערות פה? איזה סוג השערה יש פה? מינימלית.
בואו נקרא עוד פעם. ידוע כי התפלגות הזה באוכלוסיית הבריאים 240, ואילו באוכלוסיית החולים הממוצע קטן יותר. אז היא שלילית, נכון? אוקיי. מה שווה המיו? 240. זאת אומרת, בעצם השערת האפס אומרת גדול שווה, השערה האלטרנטיבית אומרת קטן מ-240, אתה תהיה שייך לאוכלוסיית החולים. בסדר? אז אלה ההשערות שלנו. עכשיו, בואו, אולי אני אצייר. יש לי H0, H1, כאשר המיו שווה 240, והחוקר שלנו אמר, האלפא שלי 5%. נכון? ככה נראית התמונה של חוקר א', זה א'. חוקר ב', סליחה, הייתם צריכים להגיד לי מה את עושה, שטויות את כותבת, זה ה-H0 וזה ה-H1, למה לא קפצתם עליי קודם? אלפא, זה האלפא, זה המיו 0 שהוא 240, זה המיו 1. בסדר? אנחנו בהשערה שלילית. גם כאן, 1 ו-0. מיו 0, 240 נמצא כאן, והחוקר הזה קובע, הוא לא קובע אלפא, הוא קובע X בר קריטי, 234. בסדר? יש? עכשיו בואו נראה מה השאלות. אוקיי. קודם כל שואלים אותנו מה אזור דחייה של חוקר א' בציוני גלם. חוקר א', הוא כידוע קבע אלפא. ועכשיו בעצם שואלים אותי מהו ה-X בר קריטי בנקודה הזאת. נכון? איך אני אחשב? דרך הזד. זאת אומרת שמה שאני צריכה לעשות זה לעשות, לקחת את ההסתברות, של האלפא, נכון? אבל זה צריך להיות עם איזה סימן? מינוס, נכון? 1.645, זה ה5% שהוא קבע? אני לא יודעת, אני מרשה שחצי כיתה לא איתי. אוקיי, ה-X בר קריטי, זה הנעלם, מינוס ה-240, היה 15 שורש, מה היה? N? 36? כן. 36, וה-X בר קריטי יוצא, חישבתי. ה-X בר קריטי יצא 237.5. זאת אומרת שאני יכולה כאן להוסיף X בר קריטי 237.5. כן. אני עכשיו מסתכלת על חוקר א', שואלים אותי מה אזור הדחייה בציוני גלם של חוקר א'. עכשיו אני אומרת, הוא קבע אלפא. עכשיו, אני יכולה למצוא את ה-X בר קריטי באותה נקודה של האלפא? תסתכלי, פה את יודעת שה-Z, אנחנו תחת H0, כן? אנחנו יודעים שפה זה מינוס 1.645, האלפא שלנו היא 0.05. אז אני יכולה למצוא מה ה-X בר קריטי בנקודה הזאת. ואז חישבתי, הצבתי מינוס, לא לשכוח את המינוס, כי אז יצא לא נכון. ברור לי שזה צריך להיות קטן מ-240, נכון? המספר, זה הבדיקה שלי. כי אם ה-240 כאן, זה צריך לצאת משהו קטן מ-240. בסדר? אז אם שכחנו את המינוס, זה יצא לנו גדול. אוקיי. אחר כך שואלים, מה ההסתברות לטעות מסוג ראשון אצל כל אחד מהחוקרים? לגבי חוקר א', אנחנו יודעים מה ההסתברות לטעות מסוג ראשון. ההסתברות לטעות מסוג ראשון היא 0.05, הוא קבע. לגבי חוקר ב', אנחנו צריכים לקבוע. איך נקבע? נמצא את ה-Z. עכשיו אתם מבינים, זה עדיין אנחנו תחת H0, כן? הכל עדיין תחת H0. אז מה שאני צריכה לעשות, זה אני צריכה לעשות 234, נכון? אני צריכה לחשב את ה-Z. תחת H0.
234 מינוס 240, 15 שורש 36, זה יצא 2.4, ועל סמך הלוח 0.0082. זאת אומרת, הוא קבע אלפא 0.0082. אז קודם כל, האלפא שלו הרבה יותר קטנה. עכשיו, בואו נראה אם זה הגיוני, מה שאנחנו, המספרים שקיבלנו כאן. תמיד חשוב לי שתראו את זה גם בסרטוט, תמחישו לעצמכם. תראו, בנקודה הזאת, אנחנו אמרנו שבנקודה הזאת יש לי 237.5. עכשיו, 234 זה עוד יותר רחוק לכיוון הזה, נכון? זה עוד יותר רחוק מה-240. אז זה מאוד הגיוני שהאלפא תהיה יותר קטנה מאשר 0.05. כן או לא? כן. אני אומרת, בנקודה הזאת מצאנו שה-X בר קריטי הוא 237.5, נכון? עכשיו, החוקר השני הוא קבע 234. זאת אומרת, אם התוחלת היא כאן וזה 237, אז 234 צריך להיות עוד יותר כאן? זאת אומרת, ה-234 צריך להיות היכן שהוא כאן. אז ברור שההסתברות שלו תהיה יותר נמוכה מאשר ההסתברות של ה-5%, ואכן זה מה שקיבלנו, קיבלנו הסתברות מאוד מאוד נמוכה, 0.0082, הסתברות מאוד מאוד נמוכה. זה בסדר? מה ההסתברות לטעות מסוג שני אצל כל אחד מהחוקרים, בהנחה שתחת השפעת התרופה יורדת רמת ההורמון ל-230? זאת אומרת, אני חייבת לקבוע מהו מיו אחד כדי שאני אוכל לחשב את הבטא. בלי מיו אחד אני לא אוכל לחשב את הבטא. ועכשיו מה שאומרים לי, אומרים לי, תשמעי, מיו אחד שווה 230. עכשיו, איך אנחנו ניגשים? מה? מה לא בסדר? משהו לא ברור? לאלף התשובה מה אזור התחייה בציוני גלם, קיבלנו 237.5. לגבי ההסתברות לטעות מסוג ראשון, אז לגבי חוקר א' יש לי 0.05, חישבנו לגבי ב' 0.0082, זה החישוב הזה. עכשיו הגענו לג', עכשיו אנחנו מגיעים לחישוב של הבטא. עכשיו בואו נראה איך אנחנו מחשבים את הבטא. בעצם מה שאנחנו אומרים, בואו רגע נסתכל על הסרטוט הזה. בסרטוט הזה, ה-234 שהוא קבע כ-X בר קריטי, זה גם מגדיר את האלפא שלו, נכון? זאת אומרת שזאת האלפא שלו, של חוקר ב'. יש? עכשיו, מה זה אומר? אמרנו, הקו הוא קו משותף לאלפא ובטא. זה אומר שהשטח הזה, כולל המשולש למעלה, השטח הזה, זה יהיה הבטא? אוקיי. עכשיו, מה? כן, פה במינוס. עכשיו, זה בסדר? אם זאת האלפא שלו, זה אומר שזאת הבטא שלו. אמרנו, הקו הוא קו משותף והם באים אחד על חשבון השני, אני אגדיל את האלפא, הבטא תקטן וכן הלאה. זאת אומרת, תסתכלו מה דרך החישוב כאן. דרך החישוב כאן אומרת, אם קודם חישבנו מהכיוון של H0, נכון? זה היה אלפא. עכשיו בואו נסתכל מהכיוון של H1. אם הייתי מסתכלת מהכיוון של H1, ועכשיו הייתי צריכה לחשב את זה, הייתי יכולה? איך הייתי עושה? כמו שחישבתי את אלפא, רק עכשיו אני לוקחת מיו 230? לא, 30, זה המיו. המיו, זה הערך המשותף. נכון? 234 הוא המשותף לצד הזה ולצד הזה. נכון? זה אותו 234. נכון, אני רק משנה את המיו בנוסחה, ואני מסתכלת מהכיוון של ההתפלגות ההפוכה, של ה-H1, על המיו 1. יש? אני מסתכלת מהצד השני. עכשיו, את זה אני יכולה למחוק? זאת אומרת, בואו נתחיל. נתחיל עם חוקר ב', כי כבר דיברנו כאן על חוקר ב', אז בואו נעשה חוקר ב' שלא תתבלבלו. בעצם אני אומרת, אני רוצה לחשב את זה, אני אחשב כאילו אני מסתכל, כאילו זה ה-H0 שלי, רק עכשיו היא בעצם זה ה-H1. ועכשיו אני מחשב את זה תחת H1, בניגוד לקודם שחישבנו תחת H0, ואני עושה 234, עכשיו מינוס 230, כי תחת H1 המיו 230. אמרנו, הפיזור נשאר אותו פיזור כמו שהיה קודם,
שהוא היה 15 שורש 36. אני מחשבת את הזד הזה, הפעם הזד הוא כמובן חיובי, כי אנחנו מהצד השני. וזה יוצא 1.6. והבטא שלו היא 0.0548. לפי הלוח, כן? לא, קצת יותר מ5%, זה לא נורא. זאת אומרת שהבטא של חוקר, זה היה איזה חוקר? בית. חוקר בית, הבטא שלו היא 0.0548. עכשיו, כן, אני אומרת ככה, תסתכלי על הסרטוט הזה, זה הסרטוט של חוקר ב'. עכשיו, הוא קבע X בר קריטי 234, שזה גם מגדיר את האלפא שלו. וראינו כבר מה האלפא שלו, חישבנו אותה, אבל לצורך הבטא זה לא חשוב מה האלפא שלו. מה שחשוב זה הנקודה הזאת, 234, כי ה-234 זה קו משותף לאלפא בצד הזה, ובטא, כשאת מסתכלת תחת H0, זאת האלפא שלו. כשאת מסתכלת תחת H1, זאת הבטא שלו, כולל המשולש למעלה. כי כל ההתפלגות, כן? יש? אז אני אומרת, אם הקו הזה הוא קו משותף, כמו שחישבתי את האלפא, אני יכולה לחשב את הבטא? חישבתי את האלפא תחת H1. מה עשינו? עשינו 234 מינוס 240, נכון? חלק לטעות התקן. מצאנו Z, הלכנו, מצאנו מה היה אלפא. עכשיו אני מסתכלת מהכיוון של H1, ואני אומרת, רק המיו שלי התחלף, המיו היה 240, עכשיו המיו 230. זה מה שהוא קבע, חוקר אמר, אני רוצה 234, זה הנקודה שלי. לא, 230. 230, כן, זה מה שאמרו. זה מה שאמרו, 230. עכשיו חייבים להגדיר לנו את המיו 1. אתם מבינים שבלי הגדרה של מיו 1 אני לא יכולה לחשב את הבטא. בסדר? אני חייבת הגדרה מדויקת של מה זה מיו 1. אחרת אני לא יכולה להמשיך. עכשיו מה את עושה לבטא השני? אותו דבר. קודם כל זה ברור עכשיו? חישבתי תחת H1 ומצאתי. עכשיו, אצל חוקר א', הוא אמר, האלפא שלי 5%, סבבה. אבל מה שמעניין אותי זה ה-X בר קריטי, כי ה-X בר קריטי זה הקו המשותף, שזה גם האלפא הקו המשותף. זאת תהיה הבטא שלו? תחת H1? כולל זה למעלה. נכון? בואו נמחק את זה שלא יהיה יותר מדי. בעצם ה-237.5 זה הקו המשותף בין האלפא והבטא. עכשיו, האלפא מצאנו, אנחנו יודעים מה היא, כי הוא קבע אותה מראש, היא ה-5% שהוא קבע. עכשיו, אנחנו צריכים לראות מה יהיה הבטא שלו. ועכשיו אותו דבר, אני הולכת מהכיוון של H1. זאת אומרת, שאני שוב מחשבת Z תחת H1, וזה 237.5 מינוס 230, 15 שורש 36. וזה יוצא 3, וההסתברות של 3 היא 0.0013. חוקר א', הסרטוט כאן הוא לא מדויק, אבל בואו לפני שאנחנו יוצאים רגע לנוח, בואו רגע נראה את ההיגיון של התוצאות שהתקבלו כאן. אמרנו שהשטחים הם באים אחד על חשבון השני, האלפא והבטא. אז אם יש לו אלפא לחוקר א', יש אלפא לחוקר א', יש אלפא יותר גדולה? נכון? 5% לעומת 0.08. אז יש לו אלפא יותר גדולה, זה אומר בהכרח שהבטא שלו תהיה יותר קטנה? שוב, אל תסתכלו, הסרטוט לא מדויק. הבטא שלו תהיה יותר קטנה. אצל חוקר ב', יש לו אלפא יותר קטנה, אז הבטא שלו היא יותר גדולה. בסדר? זה בא אחד על חשבון השני. מה? כן. כי תראי, זה קו משותף. תסתכלי כאן, זה קו משותף. אז אם את מזיזה אותו ואת מגדילה את האלפא, אז הבטא תקטן? תסתכלי, נניח את מגדילה את האלפא, זאת אומרת, את מזיזה את זה לכאן. האלפא יותר גדולה, אז הבטא תהיה יותר קטנה? זה בא אחד על חשבון השני.
בדרך כלל יותר מסתכלים על האלפא ופחות מסתכלים על הבטא. כי בעצם אתה דוחה ורוצים לדעת מה ההסתברות לטעות. כי אם לא דחית, אז בעצם מה אמרת? אמרת, המצב העולם ממשיך להתקיים, אז זה כבר לא מעניין, פחות מעניין מה ההסתברות לטעות. מה עוד שכמו שאמרתי, יש קושי בלדעת מהו מיו אחד, אז גם לא יודעים לחשב את זה בכלל. גם אם רוצים, לא יודעים לחשב. אז הבטא היא פחות משמעות. אני עוד רוצה, זה לא נמצא כאן בדוגמה, אבל אני כן רוצה להתייחס, ואני אעשה את זה אחרי ההפסקה, איך תשפיע הגדלת גודל המדגם, בסדר? אז לא למחוק את מה שיש כאן, כי אני רוצה, זה לא נמצא בשאלה, אבל אני כן רוצה לשאול. אוקיי, זה כן כתוב. חשבתי שלא כתוב. אז אחרי זה נעשה את 4, או שעכשיו? עכשיו. אוקיי, אז בואו נסיים את זה. חשבתי שזה לא נמצא כאן משום מה. כיצד תשפיע הגדלת המדגם על הטעויות? אז בואו נראה. קודם כל בואו נסתכל על האלפא. חוקר א', הוא קבע אלפא 0.05. מה יקרה לאלפא שלו כתוצאה מהגדלת המדגם? לא תושפע, נכון? היא לא משתנה. האלפא שלו לא משתנה. אוקיי, מה יקרה לבטא שלו? הבטא שלו תקטן, נכון? אז האלפא שלו, אלפא לא משתנה, בטא קטנה. עכשיו בואו נראה מה קורה עם חוקר ב'. חוקר ב', אם אני מגדילה את גודל המדגם, הוא קבע x בקריטי. מה יקרה לאלפא שלו? תקטן. אז האלפא שלו תקטן, תקטן. מה יקרה לבטא שלו? זאת אומרת, גם אלפא וגם בטא יקטנו כתוצאה מהגדלת גודל המדגם. פה, סבבה? אוקיי. לפני שאני עוברת לדוגמה נוספת, אני רוצה שוב לדבר על הנושא של העוצמה. מה שנקרא עוצמת מבחן. עוצמת מבחן זה מצב שבו דחינו את ה-H0 ולא טעינו שדחינו את ה-H0. בסדר? זאת אומרת, זה מצב של אין טעות. קודם כל, היא מחושבת 1 מינוס בטא, כמו שאתם רואים, אז קודם כל צריכים לחשב את הבטא כדי להגיע אל העוצמה. וזה המצב שבו דחיתי והייתי אמורה לדחות. זאת אומרת, מבחינתי זה המצב האולטימטיבי של חוקר, נכון? הוא רוצה לדחות ושזה באמת יהיה נכון, שהוא לא טעה. עכשיו, אתם מבינים שוב שאני אומרת לא טעה, שאני אומרת עוצמה, אז זה גם הסתברותי, זה לא 100% שהוא לא טעה, כי בכל זאת יש הסתברות שהוא כן. בסדר? זאת אומרת, גם אם אני אומרת, נניח הבטא שלי יצא 5%, העוצמה היא 95%, אז זה 95% שהוא לא טעה, זה לא 100% שהוא לא טעה. בסדר? זה הכל הסתברותי, כל הטעויות, וגם המצב של האין טעות הוא מצב הסתברותי. בסדר? שאני אומרת, אין טעות, כאילו אנחנו חושבים, אוקיי, הוא לא טעה. לא, זה ההסתברות שהוא לא טעה. בסדר? אוקיי. אז יש כאן את הסרטוט של זה. אז אנחנו יכולים לראות שיש לנו, אתם רואים את H0, H1. אני לא יודעת אם אתם רואים כאן, השטח הזה הקטן פה, זה האלפא, הוא גם כהה, אז לא כל כך רואים את ה... על כל פנים, אתם רואים זה השטח הקטן הזה כאן? כן. זה האלפא, זאת אומרת שזאת הבטא? עכשיו, מי ששאל אותי, אתם רואים שהבטא היא עולה עד למעלה, הקו עולה עד למעלה, כי הוא תחת H1. הוא לא נחתך בהתפלגות של ה-H0. עכשיו, זאת אומרת שכל השטח שחוץ מאלפא הוא ה-1 מינוס אלפא, שזה לא דחיתי ולא הייתי אמורה לדחות, שזה גם צודקת, נכון? לא דחיתי, אין טעות, לא דחיתי ולא הייתי אמורה לדחות. עכשיו, שוב, זה עניין הסתברותי, אני מקווה שזה ברור שזה הסתברותי, זאת אומרת, לא דחיתי בצדק, אבל למרות שזה כאילו הסתברות של לא טעות, אתם מבינים שבאופן טבעי החוקר לא רוצה להיות שם, נכון? כי מה הוא לא דחה? אז מה הוא אמר? שהשמש תזרח מחר והיא באמת זרחה? יופי, באמת, לא ידענו את זה. כאילו זה לא, נכון? זה כאילו לא נותן כלום. אז בסדר, אז אמרנו שמה שהיה ימשיך להתקיים. אז מה עשית? אין פה שום חידוש. ולכן, למרות שהוא צודק, הוא לא רוצה להיות בצודק הזה.
הוא רוצה להיות בחלק הגדול הזה שהוא אחד מינוס בטא, אתם רואים תחת H1, זה אומר שהוא דחב, הוא היה אמור לדחות. אמרו, בראבו, אתה צודק. בראבו, אתה צודק. זה המקום שהוא גם חידש משהו. זה המקום שהוא היה, בצודק הזה הוא רוצה להיות, לא בצודק השני. בסדר? לא בצודק של ה-1 מינוס אלפא, אלא בצודק של ה-1 מינוס בטא. זה בסדר. הוא דחה, זאת אומרת, הוא היה באלפא, וזה בסדר שהוא דחה. זה המשמעות של ה-1 מינוס בטא. הוא דחה, כשהוא דוחה, את אומרת, נפלתי בתוך השטח של אלפא, וגם זאת ההסתברות שטעיתי שדחיתי. נכון? דחיתי ואולי לא הייתי אמור לדחות. נכון? זה מה שאומרת אלפא. דחינו, אבל יש גם הסתברות לטעות. נכון? רשמנו את זה קודם על הלוח. טעות מסוג ראשון. מה טעות מסוג ראשון אומרת? דחינו ואולי לא היינו אמורים לדחות. אולי. נכון? דחינו, זה הטעות מסוג ראשון. דחינו ואולי לא היינו אמורים לדחות. ומה שהעוצמה אומרת, זה דחינו ובסדר שדחינו. לא טעינו כשדחינו. את מבינה את ההבדל? תסתכלי ככה עוד פעם על הסרטוט. תסתכלו כולם. כשאני אומרת אלפא ונפלתי בתוך השטח של אלפא, אז מה אני אומרת? דחיתי, זה H0. דחיתי את H0, אבל יש הסתברות כגודלה של אלפא שהמסקנה שלי הייתה שגויה. נכון? זה המשמעות של אלפא. קראנו לזה טעות מסוג ראשון. דחינו, ואולי לא היינו אמורים לדחות. מה שהעוצמה אומרת, דחית? סבבה. זה בסדר שדחית, את צודקת בזה שהדחית. הוא לא מסתכל על הטעות, הוא מסתכל על הצודק של הדחייה. כן או לא? זה עובר או לא עובר? כאן, כשאני מסתכלת על אלפא, אני מסתכלת מהכיוון של הטעות. דחיתי ואולי לא הייתי אמורה לדחות. כשאני מסתכלת על העוצמה, אני אומרת, דחיתי ובסדר שדחיתי. לא בכיוון של הטעות, מהכיוון של הצודקת שדחיתי. זה מהצד השני של אותו... של אותו דבר. מבינים את ההבדל בין שניהם? לא. לא. תראה, בואו נחזור עוד פעם לדוגמה כבר, שכבר יוצאת מכל החורים. הדוגמה של המכוניות. יש אפשרות אחת, בוא רגע לא תבין, הסרטוט, יש לך פה סרטוט והסרטוט מראה את זה. אבל בסדר, אז בגלל זה אני רוצה לעשות משהו קונקרטי. אז אני אומרת ככה. בואו נחזור עוד פעם לסיפור המכוניות. אני אומרת ככה. האפשרות הראשונה היא, בא ידידנו החוקר, הוא בא לחברת מיצובישי, אומר, יש לי מנוע חדש, נכון? אומרים לו, תוכיח. עכשיו, שאלה אחת שאני... ונניח שהוא דחה. בסדר? הוא נפל כאן בתוך שטח התחייה. בסדר? זאת אומרת, אכן הגיעו למסקנה שיש כאן מנוע חדש. עכשיו, שואלים אותו, מה ההסתברות שהמסקנה הזאת שגויה? אז הוא יגיד אלפא, נכון? מה ההסתברות שהמסקנה שגויה? ועכשיו יכולים לשאול אותו, מה הסיכוי שהמסקנה נכונה? לא שגויה. קודם שאלתי, מה הסיכוי שהמסקנה שגויה? אתם אומרים לי אלפא. עכשיו אני שואלת, בעוצמה, אני שואלת, מה ההסתברות שהמסקנה נכונה? זה העוצמה. נכון, זה העוצמה. זאת אומרת, מה הסיכוי שהמסקנה הזאת שעיסקנו, שדחינו, מה הסיכוי שהיא נכונה? זה ההפוך של הטעות. יש? עכשיו זה יותר ברור? לא טעית. אנחנו לא אומרים את זה במילים האלה, אבל כן, מה הסיכוי שדחית וזה היה בסדר שדחית? שזה היה נכון שדחית, לא טעית שדחית. זה בסדר? עכשיו זה יושב יותר טוב? כן. סבבה. אז עכשיו אנחנו יכולים ללכת אל הדוגמה? זה בעצם הדוגמה הראשונה שמופיעה כאן. אני חושבת שהסדר הוא... בואו נראה מה יש כאן. ארגון הבנקים החליט, טוען, אוקיי. טוען כי מדיניות פיננסית אינפלציונית מעלה את היחס בין החוב הממשלתי לתוצר ובכך פוגעת באזרחים. ידוע כי תוחלת היחס היא 60% וסטיית התקן 2%.
לשם הבדיקה נדגמו באופן מקרי 36 מדינות. ארגון הבנקים קבע שההסתברות באזור התחייה של H0 היא 0.05. הארגונים האזרחיים קבעו את אזור התחייה בציוני גלם וטענו כי יש לשייך את הממוצע לאזור תחייה במידה והוא גדול מ-60.35%. אוקיי, בואו קודם כל נרשום את הנתונים. קודם כל, מבחינת הנתונים, אז יש לנו בנקים. בנקים ויש לנו אזרחים. הבנקים קבעו אלפא. האזרחים קבעו איקס בר קריטי, 60.35%. בסדר? עכשיו בואו נראה. מהו אזור התחייה של ארגון הבנקים בציוני תקן? בואו נסתכל, אם אני צריכה לחשב את הבנקים בציוני תקן, מה אני עושה? עם הזד. זאת אומרת, עכשיו יש לי, מה הכיוון של ההשערה? בואו נרשום את ההשערה. מה השערה? איזה סוג השערה יש לי עכשיו? חיובית. הבנקים אומרים שהיחס בין החוב לתוצר עולה, זה מעלה את ה... אז אנחנו צריכים גדול. גדול מ-60. פה קטן שווה 60. שאלה. כן. אם זה השערה הידוקית, יש כבטות כאילו? לא, קודם כל זה יותר מורכב לחשב את זה, אבל הבטא יותר גדולה מאשר במצב שאחד זנב אחד, של השערה חד כיוונית. אבל אתם לא לומדים מצב של השערה דו-כיוונית בזה, אבל זה בטא יותר גדולה וזה קצת אחר. אוקיי, עכשיו, אז יש לי השערה גדול מ-60, יש? עכשיו אני צריכה לקבוע את האזור התחייה של הבנקים בציוני תקן. זה כמו שהיה קודם, זה דומה לדוגמה הקודמת. זאת אומרת, אני צריכה לחשב את ה-Z של הבנקים תחת H0, נכון? אז יש לי ככה, זה ה-X בקריטי שהוא הנעלם, מינוס 60, סטיית תקן 2, שורש 36, וה-Z שלי הוא 5%, 1.645, נכון? מחלצים. האם כולם מבינים מה אני עושה? אוקיי. מחלצים ויוצא, מה יוצא? 60.548. זאת אומרת שזה קבע... מה? זה בסדר? מסרטטים? יכולים לסרטט. תשימו לב, כרגע אנחנו מדברים, עוד לא מדברים על ההתפלגות השנייה. אנחנו מדברים פה, תחת H0, ה-Mu 0 כאן, שהוא שווה 60, החוקר קבע אלפא 0.05, האלפא שלו, ועכשיו שאלנו מה ה-X בר קריטי בנקודה הזאת. ומצאנו שה-X בר קריטי בנקודה הזאת היא 60.548. בסדר? ההתפלגות השנייה עוד לא קיימת. ואני יכולה כבר לסרטט אותה. זאת ההתפלגות השנייה, תחשבו שזה אותה צורה. בסדר? זה ה-H1. שעדיין אני לא יודעת מהו המיו אחד. זאת אומרת, בעצם תיאורטית עדיין לא הייתי יכולה לסרטט את זה, נכון? אוקיי, זה בנקים. לגבי האזרחים... מה? כן. שנייה. רגע, פה זה יותר מדי צפוף. אוקיי, תראה. מה שאנחנו אמרנו, אנחנו נמצאים תחת H0, ותחת H0 קבעו לי אלפא 5%, נכון? הבנקים, הם אמרו, אנחנו לוקחים אלפא 5%. עכשיו, מה ששאלו אותי, מה ה-X בר קריטי בנקודה הזאת? אז בעצם, זה השטח של ה-5%, זה ה-X בר קריטי, נכון? באותה נקודה. ה-Z בנקודה הזאת הוא 1.645, שזה ה-Z של 5%. ועכשיו פשוט הייתי צריכה למצוא מה הערך שנמצא כאן, או מה הממוצע שנמצא כאן, מי ששאל אותי. בסדר? וככה מצאתי. לפי הזה הצבתי
1.645, זה הנעלם שלי, 60 היא התוחלת, זה נתון בשאלה, בסדר? ואז מצאתי שבנקודה הזאת שמעליה יש 5% היא 60.548. נכון? מעליה יש 5%. אוקיי. עכשיו, לגבי האזרחים, עם האזרחים הוא קבע, יש לי פה, זה H0, זה H1, הוא קבע, הם קבעו, X בר קריטי שהוא שווה 60.548, סליחה, 60.35, שזה ממוקם כאן. ה-60 נמצא כאן. אז כבר אנחנו יודעים שאם היינו צריכים לחשב את האלפא שלו, של האזרחים, זה יהיה יותר גדול או יותר קטן? ה-X בר קריטי הוא יותר גדול, זה אומר שהאלפא של מי יותר גדולה? מה? של האזרחים האלפא תהיה יותר גדולה, נכון? כן. האם כולם רואים את זה? לפני שאנחנו חשבים, אנחנו יכולים לדעת את זה. למה? כי תראו, מ-60 עד 60.35, נכון? זאת הנקודה. ופה זה מ-60 עד 60.548, זה אומר שזה עוד יותר רחוק? זאת אומרת שה-60.35 צריך להיות כאן אחד שהוא? יותר קרוב ל-60, לא? זאת אומרת שיהיה לו אלפא, יהיה להם אלפא יותר גדולה לאזרחים? רואים את זה כולם? כן? תחשבי, 60, אז פה 60.35 ואחר כך 60.54. אז זאת אומרת, אם פה אלפא, אז פה אלפא תהיה יותר גדולה. אנחנו כרגע אומרים מה יש. אנחנו לא אומרים אפשר וזה. אתם כל פעם שואלים אותי, אפשר, אי אפשר וזה. תבינו, אם הוא קבעו X בר קריטי, תיאורטית יכול לצאת להם יותר מ-5%, אחר כך יתחשבנו איתם על האלפא הזאת. אבל מבחינתם הם קבעו נקודה. בסדר? הם קבעו נקודה. עכשיו, אנחנו צריכים להבחין בין מה יוצא לנו בנתונים, בתוצאות, לבין מה קורה בשטח. בשטח, אחר כך יגידו לנו, תשמעו, לקחתם 60.35, האלפא שלכם יותר מדי גדולה, זה לא קביל. אבל עדיין אנחנו יכולים בתרגול לקבוע שזה מה שהם רוצים. רוצים 60.35, סבבה, אנחנו לא יודעים מה האלפא של זה. אנחנו לא יודעים אם תהיה יותר גדולה מ-5% יותר קטנה, כי הם לא קבעו אלפא, הם קבעו ממוצע, נכון? אוקיי. Okay. עכשיו, שואלים אותנו, מה ההסתברות לטעות מסוג ראשון אצל הבנקים? אצל הבנקים, אנחנו יודעים. זה אזור התחייה, כן, גדול מ-60.548, זה של הבנקים, ואצלם אזור התחייה הוא זה, הוא כמובן יותר גדול, בואו נעשה אותו גם יותר גדול. הוא זה, והוא 60.35. זה הממוצע הקריטי. יש? אוקיי. עכשיו שואלים אותנו, מה ההסתברות לטעות מסוג ראשון אצל הבנקים? אז אנחנו יודעים, זה רשום בשאלה. 5%. אצל ארגון הבנקים. אז הוא אמר 5%, הם אמרו 5%, 5%, 5%. אוקיי. מה ההסתברות לטעות מסוג ראשון אצל האזרחים? אז זה אני צריכה לחשב, נכון? וכבר אנחנו יודעים שזה יצא יותר גדול מ-5%. אז בואו נחשב. אז אמרנו, זה בנקים. ועכשיו אני רוצה לחשב לגבי האזרחים. ואנחנו אומרים, הם קבעו כבר X בר קריטי, אז זה 60.35, מינוס ה-60 שזה התוחלת, 2 שורש 36, וזה יוצא 1.05, והאלפא היא 0.1469, כמעט 15%. בסדר? שוב, אתם יכולים להגיד, זה קביל, זה לא קביל, זה סיפור אחר, אבל אנחנו כרגע מסתכלים מבחינה טכנית של החישוב. זה נתון בשאלה, אמרו שידוע. של האזרחים? לא של האזרחים, מיו ידוע לכולם. המיו ידוע, אומרים לך, היחס הוא 60%, זה, אתה יודע, יש חישובים של הבנקים.
דרך אגב, זה מאוד קרוב למספרים אמיתיים. אוקיי. עכשיו שואלים אותנו, אז זה הבנו, נכון? עכשיו שואלים אותנו, מי משני הצדדים, ארגון הבנקים או הגוף, הארגונים האזרחיים, מעוניין באלפא גדולה יותר? קודם כל יש לנו אלפא של זה ואלפא של זה. עכשיו שואלת השאלה, מי רוצה אלפא יותר גדולה? למי, כן, למי האינטרס שתהיה אלפא יותר גדולה? כדי שהוא ידחה כאילו? כדי שהוא ידחה, שבעצם, בואו נחזור לסיפור. בואו נחזור רגע לסיפור. תראו, הסיפור אומר שאם עולה היחס, אז האזרחים נפגעים. נכון? עכשיו, אם עולה היחס, נכון? זאת אומרת, נכון? אם עולה היחס, אז האזרחים נפגעים. אז האזרחים רוצים להוכיח שהם נפגעים, נכון? זאת אומרת, מי רוצה אלפא יותר גדולה? האזרחים רוצים אלפא יותר גדולה, כי אז הם יצליחו להוכיח שהם באמת נפגעים מול המדיניות הזאת של הבנקים, whatever. נכון? זאת אומרת שהמדיניות הזאת היא פוגעת בהם. אז הם היו רוצים אלפא יותר גדולה. זה בסדר? אוקיי. עכשיו, סיפור שכל פעם צריך ללכת לשם. בסדר? אז אם ככה אנחנו אומרים, האזרחים רוצים אלפא יותר גדולה כי הם רוצים לדחות. אז מבחינתם, הם היו רוצים אלפא יותר גדולה, אבל תשימו לב, זה גם מגדיל את ההסתברות לטעות שלהם, נכון? אבל זה לא מעניין אותם כרגע הטעות. אתם צריכים להבין, מבחינתם, מי שמעניין אותו במקרה הזה הטעות, זה הבנקים. זה לא האזרחים. תחשבו רגע, תנסו להיכנס לראש של הדבר הזה. אני אומרת ככה, אני קודם כל רוצה לצאת צודקת, אחר כך נטפל בפרטים האחרים. עכשיו, שהם קבעו להם אלפא 15%, ונניח יצא שיצא שהם צודקים, אז קודם כל המסקנה תצודק. נכון? קודם כל. אז זה, קודם כל זה רשום. בעיתון יכתבו, האזרחים צודקים. עכשיו, ההסתברות לטעות לא מעניינת אותם. הם רוצים שיגידו אזרחים צודקים. את מי מעניין העניין של הטעות? הטעות מעניינת את הבנקים. כי הבנקים אומרים, אתם צודקים, אבל יש פה הסתברות של 15% לטעות, המסקנה הזאת היא לא משהו. הבנקים יטענו את זה, לא האזרחים יטענו את זה. נכון? הבנקים יגידו, תשמעו, המסקנה שלכם ככה קצת רעועה. אתם אומרים שאתם צודקים סבבה, אבל יש לכם הסתברות של 15% שהמסקנה הזאת היא שגויה. הבנקים פה נמצאים בעמדת מגננה, לא האזרחים, נכון? האזרחים קודם כל אמרנו הם צודקים. הבנקים נמצאים במצב לא טוב מול נניח, בהנחה שהיינו מצליחים לדחות. עכשיו, בואו נסתכל רגע על הבטות, לפני שאנחנו ניגשים לעוצמה. אם יש להם אלפא יותר גדולה, זה אומר שהבטא שלהם יותר קטנה. זאת אומרת, אני מצפה לבטא, אני רושמת כאן, עוד לא חישבנו, אבל יותר קטנה, ופה הבטא תהיה יותר גדולה. נכון? זה בסדר? אם יש לי אלפא גדולה, זה אומר שהשטח חפיפה, אם יש לי אלפא גדולה, כאן גדולה, זה אומר שהבטא שלי יותר קטנה. בואו נעשה את זה עוד יותר מודגש בציור. תחשבו שכל זה האלפא שלי. אז הבטא שלי הופכת להיות מאוד קטנה. זה בסדר? עכשיו פה יש אלפא יותר קטנה, זאת אומרת שהבטא היא יותר גדולה. נניח ככה ונניח שזה הבטא. בואו נקטין עוד יותר את האלפא, כדי שזה יהיה עוד יותר מודגש. בסדר? כי זה אותו קו שהוא זז. אז אם אחד יותר גדול, השני יותר קטן. בסדר? זה אותו קו שזז. אוקיי.
עכשיו שואלים אותנו, למי משני הצדדים עניין בעוצמת מבחן גדולה יותר? עכשיו, בואו רגע, אני רוצה שנתייחס אחד אחד. מבחינת הבנקים, הבנקים הם לא רוצים לדחות. עכשיו, לא רוצים לדחות, זה עוד פעם, נניח שהם לא היינו דוחים. אז מה היה הכותרת בעיתון? הבנקים צודקים. מי היה מתעצבן? האזרחים היו מתעצבנים, היו אומרים, רגע, אבל יש לכם הסתברות לטעות מאוד גדולה. אבל הם יגידו, זה הבעיה שלכם, ההסתברות לטעות, נכון? אנחנו עיקר לא דחינו. זה התהפך, התמונה התהפכה? אם קודם אמרנו, האזרחים, לא אכפת להם ההסתברות לטעות, זה הבעיה של הבנקים. עכשיו שלא דחינו, אז הבנקים מרוצים, והאזרחים אומרים, רגע, אבל ההסתברות לטעות, נכון? זאת אומרת, שמבחינת הבנקים, להם לא אכפת בית הגדולה. נכון? לא מעניין אותם. העיקר שהם לא דוחים. נכון? אותם לא מעניין בית הגדולה. עכשיו, בית הגדולה זה אומר עוצמה נמוכה? אז מבחינת הבנקים לא מעניין אותם עוצמה נמוכה. נכון? לא מעניין אותם. את מי זה מעניין? את האזרחים זה יהיה מעניין. כי אם כבר לא דחינו, ואמרנו, אוקיי, אז לפחות שהמסקנה תהיה נכונה? בסדר? אוקיי. זאת אומרת שהבנקים, לא כל כך מעניין אותם העוצמה. נכון? איפה הבנקים? הבנקים, אתם רואים, יש להם בית הגדולה, ולכן העוצמה לא כל כך מעניין אותם, העיקר שהם לא דוחים. לאלה זה יותר מעניין. כי הם בכלל לא רוצים להיות פה, הם היו רוצים להיות פה. עכשיו, עוצמה גבוהה, זה אומר שאם דחינו, צודקים שדחינו. בסדר או לא? עוד פעם, לא יושב טוב. אוקיי. אני חוזרת שוב. בואו נסתכל עוד פעם מנקודת המבט של הבנקים. זה לא, אני רואה שזה לא יושב לכם. מה מוגדר כעוצמה גבוהה? מה? נכון, אני לא מגדירה. אני לא מגדירה כרגע במונחים קונקרטיים, אבל באופן כללי אתה אומר, מי רוצה עוצמה גבוהה? עכשיו בואו רגע נראה. אני רוצה עוד פעם לסתכל מנקודת המבט של הבנקים, ואחר כך לסתכל מנקודת המבט של האזרחים. מנקודת המבט של הבנקים, הבנקים לא רוצים לדחות, נכון? לא רוצים שיגידו שהאזרחים צודקים, רוצים להגיד לא. עכשיו, זאת אומרת שההסתברות לטעות פחות מעניינת אותם, מעניין אותם לא לדחות. זה בסדר? ולכן זה לא כל כך חשוב להם שהבטא היא גדולה. בטא גדולה זה עוצמה קטנה, נכון? אני רושמת כאן, פה העוצמה... עוצמה קטנה לדחות. עוצמה נמוכה. עוצמה נמוכה זה אומר... שדחינו והיינו אמורים לדחות. מה? מה נמוכה? דחינו אבל הסיכוי לטעות היא גבוהה. לא, הפוך, שלא דחינו וההסתברות לטעות היא גבוהה. עוד פעם. רגע. מבחינת האזרחים... הבנקים, לא, אני מדברת על הבנקים כרגע. הבנקים אומרים, אני רוצה לא לדחות. לא לדחות זה אומר אני נופל כאן? עכשיו, אמרתי, מבחינתם, זה המצב שהם היו רוצים. הם לא רוצים לדחות. מי שיעצבן אותו, ההסתברות לטעות, זה יהיה האזרחים, נכון? יגידו, בסדר, לא דחינו, אבל יש הסתברות לטעות 30%. הבנקים יגידו, זה בעיה שלכם. אנחנו לא דחינו. בסדר? הבנקים. כן, הבנקים רוצים להיות כאן. עכשיו, תחשבו, אם הבית הגדולה זה אומר שהעוצמה נמוכה, עוצמה נמוכה זה, העוצמה זה 1 מינוס בטא, נכון? זאת אומרת שהעוצמה כאן נמוכה. עכשיו בואו נסתכל מה קורה פה מבחינת האזרחים. האזרחים, כבר אמרנו שאם הם רוצים לדחות, הם המצב ההפוך, נכון? הם רוצים לדחות, ואם הם דוחים, הבנקים יכולים להגיד, כן, אבל ההסתברות לטעות, תגידו, זה בעיה שלכם, ההסתברות לטעות. אנחנו כבר דחינו. עכשיו תשברו את הראש עם ההסתברות לטעות. בסדר? זאת אומרת שאותם לא מעניין האלפא, והבטא, זאת אומרת, האלפא תהיה גדולה, באופן טבעי הבטא תהיה קטנה. עכשיו, הבטא תהיה קטנה, הם בכלל לא רוצים להיות כאן. הם הרי רוצים להיות כאן, בתוך שטח התחייה. עכשיו, מה זה עוצמה גבוהה? נכון? אז כאן תהיה עוצמה גבוהה. עכשיו, מה אומרת עוצמה גבוהה?
עוצמה גבוהה אומרת, דחיתי, וזה בסדר שדחיתי. הייתי אמורה לדחות, נכון? לא טעיתי. עכשיו, שם בדיוק רוצים להיות האזרחים. הם רוצים להיות בדחיתי, שיגידו, יש הסתברות מאוד גבוהה שדחית והדחייה שלך הייתה במקום. אתה צודק בדחייה שלך. ולכן הם רוצים עוצמה גבוהה. הייתה איזושהי מסקנה, והמסקנה הזאת היא מסקנה חזקה. הנמוכה זה אותו דבר, זה גם אומר דחיתי, אבל ההסתברות של זה היא הסתברות נמוכה. אבל אני מסתכלת על זה מהכיוון של דווקא, במקרה הזה אני יותר ברור להסתכל על זה מהכיוון של הבטא. כי בעצם מבחינתם, מבחינת הבנקים, הם רוצים לא לדחות, וזה לא מעניין אותם שהבטא היא גדולה. נכון? ואז אני אומרת, הפועל היוצא מזה, שאם הבטא שלהם גדולה, אז העוצמה שלהם קטנה. הם בכלל לא רוצים להיות כאן באזור דחייה, אז מה אכפת להם העוצמה? העוצמה כעוצמה פחות מעניינת. מעניין אותם יותר הבטא? ההסתברות לטעות. רגע, בלבלתי משהו? נכון? לא, ההפך. סליחה, טעיתי, המשפט האחרון היה משפט לא נכון. עוד פעם, רק רגע. הבנקים אמרנו, הם לא רוצים לדחות. הם לא רוצים לדחות, זאת אומרת, הם בכלל לא רוצים ליפול בשטח הזה. עכשיו, העוצמה פחות מעניינת אותם. נכון? כי הם בכלל לא רוצים להיות פה. הם רוצים להיות פה. הם רוצים לא לדחות. עכשיו, זה שיש שם בית הגדולה, זה לא בעיה שלהם. בסדר? ולכן, זה פחות מעניין אותם. הם לא רוצים, הם בכלל לא רוצים להיות במקום של התחייה. הם רוצים להיות כאן. ועכשיו, גודלה של הבטא, זה כבר הופך להיות הבעיה של האזרחים. זה לא הבעיה. העיקר שלא דחינו. מבחינתם, העיקר שלא דחינו. יש? מה זה נמוכה לא דחינו? אני אומרת, במצב שלא דחינו, כאן, תקלי כאן. במצב שלא דחינו, זה אומר, לא מעניין אותם גודלה של הבטא. הם לא רוצים לדחות. העיקר שיגידו שהמסקנה שלא דוחים היא המסקנה הנכונה. מי שמעניין אותו גודלה של הבטא זה יהיה האזרחים. כי האזרחים יגידו, לא דחיתם, אבל יש פה הסתברות גדולה לטעות. זה יגידו, יש בעיה שלכם, לא בעיה שלנו. אנחנו לא דחינו. תשימו לב, המסקנה היא הקובעת, לא ההסתברות לטעות. כי המסקנה אמרה, לא דחינו, זהו, זאת המסקנה. עכשיו, ראועה, לא ראועה, זה כבר מי מסתכל על זה. בסדר? הם יכולים לצעוק, להגיד, בוא נעשה מחקר חוזר. אבל כרגע המסקנה היא לא דחינו. עכשיו, בעוצמה, מי רוצה עוצמה גבוהה? עוצמה גבוהה אומרת, דחינו והיינו אמורים לדחות. זה בסדר, זה סבבה שדחינו. מה? עוצמה גבוהה זה אומר, דחינו והיינו אמורים לדחות. עכשיו, האזרחים בדיוק רוצים להיות במקום הזה. הם רוצים לדחות, כבר סיכמנו שהם רוצים לדחות. הם רוצים לדחות, והם רוצים להגיד, זה בסדר שדחיתם, זאת הייתה המסקנה הנכונה. זאת אומרת, הם רוצים הסתברות גבוהה שהמסקנה שלהם נכונה? אז הם רוצים עוצמה גבוהה. יש? האם זה יושב יותר טוב? מי רוצה מה? מה האינטרסים של כל צד? אתם צריכים לחשוב כל אחד מה מבחינת נקודת המבט שלו, מה הוא היה רוצה. לא מעניין אותו הבעיות של הצד השני, או פחות מעניין אותו הבעיות של הצד השני. עכשיו, ארגון הבנקים טען שתוחלת יחס החוב עלתה ל-61. זאת אומרת, בעצם, מה ההסתברות אצל שני הצדדים? להגיע להכרעה שגויה כאשר תוחלת היחס אכן עלתה. זאת אומרת שבעצם מה שאומרים לנו כאן, אומרים לנו מהו ה-μ1. אומרים, כן, נכון, היה 60, עכשיו אנחנו, התוחלת עכשיו הפכה להיות 61. ועכשיו שואלים אותנו לגבי הבטא, זאת אומרת, להגיע להכרעה שגויה כאשר תוחלת היחס אכן עלתה. מה ההכרעה הייתה שגויה? שלא דחיתי והיא כן עלתה. נכון? זאת ההכרעה השגויה. תבינו את העברית. זה גם הניסוח שאתם תקבלו בהמשך במבחנים. בסדר? בואו תחשבו מה זה אומר. הכרעה שגויה זה אומר שהכרעתי לא נכון. הכרעה שגויה, כאשר תוחלת היחס עלתה, זאת אומרת שכן הייתי אמורה לדחות. תוחלת היחס בפועל עלתה, ואני הכרעתי הכרעה שגויה ואמרתי היא לא עלתה. נכון? זאת ההכרעה השגויה. אתם מצליחים להבין את העברית? עוד פעם, אני אומרת ככה, בואו נסתכל כאן. מ-
מה שנופל כאן זה אומר שתוחלת היחס עלתה? לא, לא תוחלת היחס. שנפלתי באזור דחייה, זאת... כן, תוחלת היחס עלתה. נכון? אם נפלתי כאן, זה אומר שעלתה. עכשיו, אני הגעתי להכרעה שגויה. מה הכרעה שגויה? שאמרתי שהיא לא עלתה, כאשר בפועל היא כן עלתה. פה הייתה הטעות שלי. אני נפלתי כאן, אז אמרתי היא לא עלתה, וזאת הייתה הכרעה שגויה, כי תוכל, בפועל היא כן עלתה. היא כאן. ואני חשבתי שכאן. אז טעיתי, הכרעתי הכרעה שגויה. לא דחיתי את H0 כאשר הייתי אמורה לדחות. לא דחיתי כאשר הייתי אמורה לדחות. כי H1 היא הנכונה. טעות מסוג שני. זה בעצם מה ששואלים אותנו. אבל פשוט אני רוצה שתשימו לב למורכבות של הניסוח. איך זה מנוסח, ההכרעות. בסדר? אוקיי, אז בעצם מה ששואלים אותי, האם זה בסדר עם ההכרעה השגויה וזה? תוחלת היחס עלתה ואני הכרעתי הכרעה שגויה, זאת אומרת אמרתי לא. עכשיו, בעצם מה ששואלים אותנו, למצוא את הבטא של בשני המקרים. עכשיו בואו נתחיל עם, עם הבנקים. נתחיל עם הבנקים. עכשיו תשימו לב, בעצם מה שאני צריכה כדי למצוא את, את הבטא, מה שאנחנו צריכים, אנחנו חייבים את ה-X בקריטי. תשימו לב, אני לא יכולה לעבוד עם ה-Z, אני חייבת לעבוד עם ה-X בקריטי, כי ה-X בקריטי משותף לשתי ההתפלגויות. ואז פעם אחת הסתכלתי מהצד של H0, עכשיו אני מסתכלת מהכיוון של H1. אבל זאת הנקודה שאני צריכה. בסדר? שזה בעצם גם הנקודה של אלפא. ולא לא לטעות עם זה עם האלפא מינימלית. זה האלפא, אלפא חוקר. מה החוקר קבע? אוקיי. אז יש לנו כאן, אני צריכה עכשיו לחשב את ה-Z תחת H1. אמרו לנו עכשיו שהתוחלת מ-U1 שווה 61. אז 60.548 מינוס 61, טעות התקן, מה הייתה? 2 שורש 36. אז Z כאן יוצא 1.357. והבטא יצא 0.0885. בסדר? וההסתברות היא כמובן תמיד בפלוס, לא לטעות. הסתברות היא לא במינוס. עכשיו, כבר אמרנו שהבטא של האזרחים תהיה יותר קטנה. נכון? כי יש להם אלפא יותר גדולה. אוקיי, אז עכשיו, מה? כן, כן, צריך לחשב אותה, רק, תראו, זה נותן לכם אינדיקציה אם אתם עושים נכון או לא. כאן, אני, תחת H1, אני לוקחת את ה-X בקריטי של, של ה-60-35, מינוס 61, 2, שורש 36, 1.95, והבטא יוצא 0.0256. מינוס. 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 אוקיי. אז אמרנו הבטא של אלה 0.088. של מי? של הבנקים. הבנקים. 0.0885. ופה הבטא יצא 0.0. 256. אכן יותר קטנה. האם אנחנו בסדר? בטא קטנה שווה עצמה גבוהה, בטא גדולה שווה עצמה קטנה. עוד פעם, בטא קטנה אומר עוצמה גבוהה. נכון? אחד מינוס בטא. אוקיי. סגרנו? סגרנו. טוב, בזה סיימנו את הנושא של הטעויות. אני חושבת שעברתי על הכל. זה דוגמה מחוקה, לא? אצלי מחוקה, בואו נראה. זה עשינו.
היא מחוקה. מי, איך הגיע המחוק אליכם? אבל זה לא מופיע במצגת שהעליתי. זה אותה דוגמה שעשינו, זה אותה מספרים שעשינו. אני לא יכולה להציג אותה כאן כי היא מחוקה. זו אותה דוגמה, פשוט שיניתי את הסיפור. בסדר, עשיתי את זה עם יחס הבנקים במקום מה שיש שם, אני לא זוכרת מה היה הסיפור. אני יכולה לראות את זה אני יכולה לראות את זה כאן. את זה? אבל אתם רואים, זה אותם מספרים שעשינו קודם עם יחס החוב, פשוט שיניתי את הסיפור. אוקיי, אבל זה, אצלי זה רשום כמחוק. טוב, בזה סיימתי את זה. אוקיי, הנושא הבא שלנו, אני אגיד רק כמה מילים, כי אני לא רוצה ממש להתחיל את הנושא. אני רוצה, הנושא הבא שלנו, נעשה איזושהי הקדמה קלה. ובעצם מה שעשינו עד עכשיו, סיימנו את הבסיס, את הבסיס של בדיקת ההשערות. בסדר? סיימנו את הבסיס, ראינו מה קורה. ועכשיו בעצם אנחנו נלמד מבחנים שונים שישבו על הבסיס הזה. והמבחנים השונים יהיה שינויים קלים, אבל הבסיס הוא אותו בסיס. בסדר? הרעיונות הם אותם רעיונות. ולכן חשוב מאוד שהבסיס יישב טוב. כל הנושא של בדיקת השערות, הנושא של הטעויות צריך לשבת טוב, כי זה חוזר על עצמו שוב ושוב ושוב ושוב, בווריאציות קצת שונות. אוקיי, ועכשיו אנחנו בעצם עוברים אל המבחן הבא, והמבחן הבא אומר, בדיקת השערות על תוחלת האוכלוסייה, כאשר השונות, הכוונה היא לשונות האוכלוסייה, לא ידועה. התפלגות T. עכשיו, יש כאן מוטיבציות לדיון, ובואו נראה מהם המוטיבציות. בעצם מה אנחנו אומרים כאן? מה שאנחנו אומרים בסוג הבדיקה הזה, אנחנו אומרים, עד עכשיו אמרנו מי הוא ידוע ושונות האוכלוסייה ידועה. כאילו יש לי את האינפורמציה הזאת, נכון? נתונה לי מראש. אבל בעצם ההיגיון אומר, שלמה שיהיה לי את שונות האוכלוסייה? מאיפה יש לי את שונות האוכלוסייה? האם אתם יודעים שונות אוכלוסייה של משהו? של איזשהו, באיזשהו תחום אתם יודעים את שונות האוכלוסייה שלו? זאת אומרת שאתם מבינים שהגודל הזה יותר משהוא באמת קיים, הוא גודל תיאורטי? שונות אוכלוסייה? מי יודע מהי שונות האוכלוסייה? שונות האוכלוסייה של המשקל, של הגובה. של האינטליגנציה, ה-IQ, מי יודע את זה? ובעצם מה שקורה זה ששונות האוכלוסייה, זאת אומרת כל מה שאמרנו עד עכשיו, שכאילו זה נופל לנו מהשמיים ואומרים לנו מהי שונות האוכלוסייה, בפועל, מבחינה פרקטית, השונות הזאת היא לא ידועה. מה יש לנו במקום? מה יש לי במקום שונות של אוכלוסייה? של מה? במקום, תראו, מה שקורה בפועל, תראו, זאת שונות האוכלוסייה, זה הסיגמה בריבוע, אנחנו קוראים לה שונות אוכלוסייה. אם שונות האוכלוסייה לא ידועה לי, מה שיש לי זה השונות של המדגם. נכון? זאת אומרת שמה שיש לי זה את ה-S כובע בריבוע, שזה גם שונות, אבל שונות במדגם. מה ההבדל בין שתי השונויות האלה, מעבר למדגם ואוכלוסייה? ההבדל הוא ששונות האוכלוסייה היא משהו קבוע. נכון? אמרנו, אוכלוסייה זה פרמטר. אם נניח הייתי יכולה לבדוק שונות האוכלוסייה בנושא מסוים, היום ומחר ומחרתיים, היה אמור לצאת לי בדיוק אותה תוצאה. בניגוד לזה, שונות של מדגם, עם משהו שהוא פר מדגם. כי לקחתי 10 אנשים, חישבתי את השונות, לקחתי עוד פעם 10 אנשים, תצא שונות קצת אחרת? נכון? זה משתנה מקרי, זוכרים? דיברנו על זה, בדיוק כמו הממוצע. אוקיי, אני לא אפרט יותר מזה. אבל, לא הרבה יותר מזה, כבר אני מסיימת. השונות הזאת היא שונות של מדגם, ובתוקף היותה שונות של מדגם, היא שונות שמשתנה ממדגם למדגם. על אותה אוכלוסייה. היא משתנה ממדגם למדגם. כל פעם לוקחת מדגם מקרי, יוצאת לי שונות קצת אחרת.
בעוד שזה שונות שהיא קבועה. אם אני לוקחת את כולם, מדדתי את כולם, עוד פעם את כולם, זה צריך לצאת, זה בדיוק אותה תוצאה. נכון או לא? כן. זאת קבועה, כי היא של האוכלוסייה, בדקתי את כל האוכלוסייה, זה אמור לצאת בדיוק אותו דבר כל פעם. בדיוק כמו שהתוחלת היא קבועה, לעומת ממוצע שהוא משתנה ממדגם למדגם. כל פעם שאני אקח מדגם, יצא לי תוצאה קצת אחרת. עכשיו, בהנחה שהמדגם מקרי ומייצג, אז השונות של המדגם אמורה לשקף את השונות של האוכלוסייה, בדיוק כמו שהממוצע של המדגם אמור לשקף את התוחלת של האוכלוסייה. בסדר? אז קודם כל, מבחינת שונות של מדגם האוכלוסייה, הסבירות היא שלא יהיה לי שונות של אוכלוסייה, שיהיה לי שונות של מדגם. וזה מייצר לי בעיה משום שזה קבוע וזה לא. אז אם זה משתנה, זה מערער את היציבות של כל החישובים שחישבנו. נכון? כי כשאני מחשבת Z, אז Z מחייב אותי שהסטיית התקן של האוכלוסייה תהיה ידועה. אבל תחשבו שעכשיו אני צריכה לחשב וסטיית התקן היא לא קבועה, אז זה מערער את כל החישוב, כי מחר אני אחשב והחישוב יצא קצת אחר. נכון? אז זה מערער את החישוב. עכשיו, האמת היא, האם אנחנו יודעים, האם סביר שאנחנו יודעים את סטיית התקן ולא את התוחלת? נניח, עשינו סמסטר קודם, עשיתם רווח בר סמך, אז היה לנו סטיית תקן של האוכלוסייה הייתה ידועה, ואנחנו עמדנו את התוחלת. בינינו, לא זה ידוע ולא זה ידוע. בסדר? ברוב המקרים, גם התוחלת היא לא משהו שידוע. לגבי התוחלת, אולי לפעמים יש הערכות לגבי התוחלת וכן הלאה, אבל בעצם אנחנו מבינים שמדדים של האוכלוסייה הם מדדים לא מאוד נגישים, הם מדדים תיאורטיים, בסדר? ואנחנו צריכים עכשיו בעצם מהשיעור הבא, אנחנו עוברים לאיזשהו מצב שהוא פחות ודאי ממה שהיה קודם. כי אנחנו נתחיל עם זה שהשונות לא ידועה, עדיין התוחלת תהיה ידועה, ובשלב מסוים אנחנו נראה שגם תוחלות אולי לא ידועות. ואז זה עוד יותר מערער, נכון? את הבסיסים שעליהם אנחנו יושבים. אני רוצה שתעשו שאלות. תעשו את כל התרגיל חוץ משאלה 5. תרגיל 2. את כל השאלות חוץ משאלה 5. שאלה 5 זה בעצם מה שעשינו בכיתה. עכשיו, השאלה היותר מורכבת של החומר היא שאלה 6. זאת שאלה שהיא שאלה ממבחן, זאת הרמה שאליה צריך להגיע. השאלה 6 היא השאלה היותר מורכבת של החומר. שאלות הקודמות הן יותר קלות, כאילו להכניס אתכם לעניינים. זהו, שיהיה לכם שבוע טוב.